צריך יותר חשמל, אור, רוצה. תולדות ישראל, 16 באפריל 2015, כ"ז בניסן תשע"ה, יצחק שאול, משואות יצחק. יצחק, אני רוצה שאנחנו נתחיל באמת את הסיפור מבית ההורים, איפה נולדת, באיזה שנה, לאיזה הורים, מה השמות שלהם. בסדר, גמור. טוב, אני שמח שבאתם לראיין אותי מטעם תולדות ישראל, ואני לפי מיטב זיכרוני אספר את תולדות חיי ותולדות הדור שהיה בזמנו, דור תש"ח או איך שנקרא לו. אני נולדתי בסוריה בעיר חלב. חלב זה באנגלית אלפו, בצרפתית אלף, בעברית ארם צובה. וזה ארם צובה על שם מפורסמת, על שם הכתר, תורה של ארם צובה. אני נולדתי ב-29 לאוגוסט 1929. איך אמרתי, נולדתי בחלב, בצפון סוריה, קרוב לגבול הטורקים. באותו זמן המדינה הייתה בשליטה צרפתית, יחד הם השתלטו על סוריה ולבנון, והאנגלים שלטו בעיראק, מצרים. ועוד משהו, לא יודע, פלסטין. כן, וירדן. נולדתי לאבא בשם אברהם, קראו להם גם בסוריה לא שאול, אלא ג'מוס, ואחר כך אנחנו נקראנו שאול, כל הדור שלנו. אבא היה חולה סכרת ונפטר בגיל 60. בזמן שהייתי ילד בן 7 בערך, אני בקושי הכרתי אותו. האמא שם, בסוריה. שם בסוריה, כן. אמא בשם טרה, נולדו לה שבעה ילדים, סליחה. אגיד את השמות שלהם, הגדולה בשם לואיז, בארץ קראו לה אליזה, השנייה מטילדה, השלישית לינדה, כולם שמות צרפתיים באותה תקופה, והאח שלי בשם רפאל, קוראים לו רפול, ואני בתור החמישי בין הילדים. יש אח יותר צעיר בשם משה, קוראים לו מוסה, וגר היום בבני דרום. והצעירה ביותר, חווה או איבט, קראו לה בחוץ לארץ, אלה שבעת הילדים. מצד אבא היו לו, השאיר שם חמישה ילדים. מבוגרים יותר, כמעט בגיל של אימא שהתחתנה. זאת אומרת, עם אימא שלך זה היה נישואים שניים. נישואים שניים. וחמשת הילדים קראו להם חקובו, חוסה, מילו, סלחה ורשל. אלה, והם עזבו בגיל כבר מוקדם שאני לא הכרתי אותם, נסעו כולם לדרום אמריקה ולמקסיקו, לפנמה וחלק לניו יורק כמובן. האחות, עכשיו מי נמצא בחוץ לארץ מביניהם? הגדולים אמרנו בדרום אמריקה, חלק בפנמה. ואחות אחת, לינדה, קוראים לה, גרה בניו יורק עם כל המשפחה שלה,
רפול, אחי, גר עכשיו בפנמה, עבר גם ממקסיקו לפנמה, אז ככה יש לי משפחה בכל היבשת של דרום אמריקה, וגם בניו יורק יש לי משפחה גדולה. נעבור הלאה. תתאר לנו את הילדות בחלב. הילדות בחלב הייתה כ-20 מיליון, אומרים, לפני אחרי מלחמת העולם השנייה, הראשונה, ורובם גם כן היגרו גם לארצות הברית ולדרום אמריקה. הם היו, קראו להם חכמי חלב. אנשים באמת היו הרבה רבנים משכמם ומעלה, ויתר היו סוחרים, סוחרי סוריה וחלב ידועים בעולם. ביניהם שמעתם בית המשפחת ספרה, משפחת נחמד, משפחת אזרק וכדומה. הם יצאו, אני זוכר אותם חלק מחלב, ואחר כך היום בדרום אמריקה הם מפורסמים, טייקונים, מה שנקרא היום. ויתר, אבא שלי הוא עבד כצורף בשוק בארץ, והיו הרבה, בין הצורפים היו גם ארמנים, כי בסוריה בחלב היו מעורבים, אנחנו על גבול טורקיה, אז הארמנים חלק עברו לסוריה, והם היו חרוצים כמו היהודים. ואז עכשיו הלימודים שלי, אני הלכתי בהתחלה, כמו כמעט כל יהודי, לכיתב, מה שנקרא, תלמוד תורה, שם למדנו להתפלל, לקרוא, וכדומה. אחר כך, יותר מאוחר, עברנו לאליונס, כל ישראל חברים, היה בשליטה, המורים כולם צרפתים, ואפילו ערבית ידענו מעט, זאת אומרת, הם לא לימדו, לא שמו דגש על תולדות המדינה, איך נוצרה וכדומה. לעומת זה ידענו על צרפת, איך, מה מגדלים בכל כפר, בכל עיר. היה הכל וזה כפר. היה בית ספר יהודי בהגדרה, אז למדתם צרפתית יהודי. ועברית גם? עברית מעט, כן, למדנו גם עברית, וכאן למדנו את כל השפות, מתמטיקה ואנגלית. המורים רובם היו צרפתים, והיה אחד המורים לאנגלית, היה בא מן הארץ, קראו לו הלפרין, זה משפחה ידועה. והיתר למדנו את כל השפות. הבית ספר אליונס לא היה ממש לפי כיתות, לפי גילאים, אלא מין תערובת, מבוגרים יותר, צעירים יותר. היו גם, באליונס היו כולם יהודים. אחרי זה, אני עברתי לתיכון, בכיתה י' א', למיסיון לייק, בית ספר צרפתי. לייק זה בלי דת. שם למדתי בערך שנתיים, והגיע הזמן שהצרפתים עמדו לעזוב את סוריה, היו הפגנות רבות בסוריה כדי להשתחרר מן העול הצרפתים. אני זוכר, הבית שלנו היה מרחק כמה מאות מטרים מבסיס צבאי, קראו להם את המז'ור בצרפתית, זאת אומרת, איזו מפקדה גבוהה. ושם ראינו גם קושים שם, אבל לא התקרבנו אליהם במיוחד. עכשיו, סוריה הייתה יחסית, בחלב, מדינה מתקדמת פחות או יותר. אני זוכר שהיו לנו רחובות
די רחבים, ואפשר להזמין, להשוות אותם, לשכם, לירושלים בזמנו, והתחבורה הייתה רק בכיכרות, כרכרות, דליז'אנס, עם ארבעה מקומות שאפשר לנסוע, כמובן שמכוניות לא היו אז, זוכר רק היו לצבא הצרפתי, היו להם משאיות גדולות שהביאו דברים. נוסף לזה היה בכלל טראם חשמלית כזה, לא יודע איזה מנוע, איך זה עבד, היה להם מין אנטנה גבוהה, לא אנטנה, לא יודע איזה מתקן שנגע בחשמל, וככה יכולנו לנסוע. בתוך הלם. בתוך הלם. כן, היה בערך פס אחד, לא יותר מתקדם. אבל גם הייתה רכבת שמגיעה מטורקיה, שעוברת את סוריה ואת הלבנון, את ארץ ישראל, ומגיעה עד מצרים. מה, מה שהיה המסילה החיג'אזית? כן. זה עברה גם בחלב? כן. אפילו יש שארית במסועות, גבעה אחת שאריות. מה עוד צריך לזכור? הקהילה היהודית, איך היא הייתה מאורגנת? הקהילה היהודית הייתה מאורגנת, טוב. היו העניים גרו בשכונות הישנות, והשכונה שלנו הייתה, קראו לה ג'מיליה. ג'מיליה זה יפה בערבית. היינו גרים ביחד עם ערבים וצרפתים ונוצרים, היה די מעורבב. יחסית לתקופה היינו ביחסים טובים עם השכנים. רק הספסוף, תמיד הנוער וזה, רואה יהודי לפעמים זורק אבן, מקלל אותו. לא הדבר הכי טוב. עכשיו, לאחר שאני פחות או יותר גמרנו ללמוד, היו לנו מהארץ שני שליחים שלימדו אותנו ציונות ועברית. היה אחד בשם יונה כהן, היה עיתונאי של הצופה. היה, כן, הוא לימד אותנו ריקודים, שירה וכדומה. אחר כך בא שליח נוסף בשם אופרי. אופרי, מעניין, היה חבר מסועות יצחק בגוש. הוא בא לשנה, שנתיים, וגם כן לימד אותנו ספורט. היינו בקבוצה בשם מכבי, לא שמות ציוניים. מכבי למעשה, כן, כן ציוני. וממש מכינים אותנו לעלייה לחוץ לארץ. אז כשמגיע גמר מלחמת העולם השנייה, אנחנו התחלנו לפחד מן הערבים, מכל ההפגנות, מכל זה. אגב, בהפגנות היה לנו מרפסת גדולה שעל המשקיפה על הרחוב. שם היו מתווספים כל החבר'ה, ועולה מישהו למרפסת שלנו ונואם ומלהיב את החבר'ה. אז ההפגנות נגד המנדט הצרפתי? נגד מנדט הצרפתי. זאת אומרת, היה עולה מישהו שלא קשור אליכם, נכנס אליכם הביתה, משתמש במרפסת. כן, כי היה לנו גם על יד הבית בית ספר תיכון ערבים, שרק ערבים היו. ואיך המשפחה, אמא הייתה צריכה לגדל שבעה ילדים, והתאלמנה בגיל צעיר. אז אנחנו, החבר'ה, הילדים הגדולים, התחילו לעזור. גם קיבלנו עזרה בחוץ לארץ, זמן מה. אחותי הגדולה לימדה בבית ספר ערבי כמה שנים. אח שלי, שמבוגר ממני,
הלך לשוק לעבוד במשחד, ואיכשהו התפרנסנו פחות או יותר. אמא שלי, אמרתי, הייתה תופרת, תופרת מתקדמת, ומזה בעיקר התפרנסנו. היה לה חדר בתוך הבית, חדר של, של עבודה, ו... וככה אמא עבדה די קשה, ואחר כך, במשך השנים, כל המשפחה עזרה בפרנסה שלה הזה. רציתי לספר. אתם כבר הייתם בשלב שהשליחים הכינו אתכם לעלייה, אבל אני חושבת שאתה רצית לספר על המשפחה והעלייה. מה, איך שהמשפחה הייתה? מה היה בשלב הזה שאתה מכינים אותך לעלייה, אני מניחה אחרי בית הספר, אבל איפה המשפחה בשלב הזה? בשלב הזה בחלב, כן, בבית. ואסור לנו היה לספר להורים, לאמא שלי, במקרה שאנחנו מתכוננים ורוצים לעלות. אז יש את... בקהילה, בחלב היו שלושה בתי כנסת מרכזיים. בית כנסת הוותיק בשכונה הישנה, אני כמעט לא הגעתי לשם, כי היה די רחוק מן השכונה שלי, והייתה שכונה על יד תלמוד תורה, גם כן שם הגענו רק במשך ימי חול, שבתות וכל זה, היה לנו בית כנסת מודרני על שם סילברה, איזו משפחה איטלקיה, שם אפשר להשוות כמו אצלנו בבית הכנסת, עזרת נשים למעלה, ואנחנו למטה מתפללים. סיפרתי על הבית ספר, אמרתי, בית ספר היינו מעורבים עם כל הזה, המצטיינים כרגיל היו היהודים והארמנים, כמה ארמניות, זוכר, בחורות שלמדו איתנו. באליאנס, לפני זה הייתה כיתה מעורבת, רק יהודים, ואני ועוד חבר אחד היינו עם 15 בנות, ככה שאני התחנכתי עם בנות בגיל די צעיר, והיה לנו די נחמד ללמוד שירה והתעמלות וכל הדברים האלה. הייתה גם פעילות ציונית גלויה בתוך הקהילה? חצי גלויה, לא ממש גלויה, לא רצינו לפרובוקציות לערבים לעשות, שאנחנו ציונים. עכשיו, במשך מלחמת העולם השנייה, הייתה תקופה שהצרפתים היו משטר וישי, אם שמעתם על וישי, הם היו כמובן פרו-נאצים, והאנגלים, הייתה תקופה, האנגלים הפציצו אותנו בחלב, כן, אני זוכר, ואנחנו ירדנו למרתף, עד כמה שבזמן זה, ובימי שישי, בשבת, לא הפציצו, אז הערבים אמרו, אלה היהודים, היהודים שמפציצים אותנו. וככה עברנו את התקופה הזאת, אני זוכר בתוך הרחובות אמרו שיש כבר חלוצים גרמניים שמכינים את עצמם להשתלט על סוריה. היה בשכונה גם מועדון ובית קפה של היהודים, רק שמה, וממש החבר'ה התחילו לפחד ממה שעלול להיות בסוריה. אז הגדולים, ה, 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 ה,
הקשים, החזקים, אז הכינו להם אקדחים בבית וכל זה. אפשר לחשוב שהיה עוזר משהו, אבל הכינו את עצמם. והערבים בסביבה אמרו, הנה הבית שלי, זה, אני רוצה אותו, את השני, אני רוצה את הבית השני. ממש הכינו אותנו לשחיטה. אז עכשיו נעבור ללימודים שלי, אני עברתי כן, כבר. אנחנו עכשיו בפעילות הציונית שלך עם השליחים. כן, הפעילות הציונית, היינו הולכים לחוגים, לומדים בבית הספר באליונס, הייתה בעיקר הפעילות. לימדו אותנו בעיקר שירים ועברית, וגם היה לנו קצת אימונים, ספורט, אימוני ספורט, להיות בכושר. נעבור כן, לעלייה לארץ, אני אתחיל. אז כשגמרנו ללמוד, פחות או יותר מה שיכולנו ללמוד, אז אנחנו חשבנו, התארגנו קבוצות, קבוצות, לעלות לארץ. אז המדריכים, השליחים יותר נכון שהיו, הבטיחו לנו, אנחנו נארגן לכם בבית ספר מקווה ישראל, ששם תלמדו חקלאות ועברית ואימונים, גם אימונים צבאיים פחות או יותר. אז מה עשינו? התחלנו להתארגן בקבוצות. בקיץ, בערך ביולי 45, ממש בסוף המלחמה, אני יצאתי לביירות, היו לי גם בני דודים שם, לחופשה כביכול, בלי שאימא שלי תדע, אחרים לא ידעו. ומשם הייתי איזה שבוע ימים, שבועיים, קצת חופש, הלכנו לים, צחינו, ו... היינו בבית הכנסת שם, אמרו לנו, אתם רוצים לעלות לארץ, אנחנו נארגן לכם מדריך שיעביר אתכם את הגבולות. אז עשינו את כל ההכנות, אז עלינו על אוטובוס בביירות לכיוון צור. בצור בא מדריך, מורה דרך יותר נכון, בתשלום מטעם הסוכנות היהודית, וברגע שהגענו לצור, אמר, אתם באים אחריי, איך שאני הולך, אתם הולכים. אם אני מתכופף, אתם מתכופים. אתם עולים, היה לו מקל ארוך, שם את זה אחרי הצוואר, מוכן לכל דבר. אני הלכתי יחד עם חבר אחד, שלמדנו ביחד, קוראים לו דוד דיין, היום הוא חי בפנמה, וירדנו, לאחר שירדנו בצור, אמר, תלכו כמה מאות מטרים, אנחנו נחכה לכם לעבור את הגבול. זה היה ליל ירח, אז הלכנו בערך 6 שעות, עד שהגענו לחניתה. בדרך אמרתי, היה מתכופפים, זוחלים, עולים, מה שהוא עושה, אנחנו עושים אחריו. הגענו בערך בשעה 4-5 לחניתה, היה חושך. בדרך לחניתה נתקלנו בחיילים צרפתים שהם שמרו על הגבול של סוריה, וראינו איזה חייל, התכופפנו, התחבאנו אחרי שיח, אבל המשכנו הלאה. חיילים אנגלים לא מצאנו בדרך לארץ ישראל. הגענו לקיבוץ חניתה על הגדר, קרא לשומרים, המורה דרך, אז אף אחד לא ענה.
אז אמר לנו לסחול תחת השער, זכלנו, נכנסנו בפנים. התנפלו עלינו כלבים, הוא השתיק אותה. אנחנו אחר כך הגיע השומר של חניתה, הביא אותנו לחדר האוכל. חדר האוכל, נתנו לנו, אמרו, תשבו פה, הביאו לנו תה בלי סוכר, ולחם עם מרגרינה וריבה. אז אכלנו משהו, אחר שראיינו אותנו, בדקו אותנו במסמכים, מה שהיה. סך הכל היה לי איזו חבילה קטנה, אולי כמה מכתבים וכמה גרושים וזה הכל. בגדים כמעט לא היה לי, לא לקחתי הרבה. עכשיו... התחלת, אסור היה לגלות הרי שאתה בעצם... לא חוזר הביתה, אבל... ברור. הכנת מישהו את אימא שלך או מהאחים שלך? בעצם נפרדת מהם באיזושהי צורה? הם ידעו שאני בביירות והלכתי לבקר לך. אחר כך, אחרי זמן מה, כמה שבועות, אולי חודש ימים, שלחתי שליחים הודעה שאני בארץ ישראל. ממי הייתה מורכבת הקבוצה? אותה קבוצה שבעצם יצאה מביירות לצור וזה, כן, זה היה כולם נערים? לא עלינו ביחד. אני ועוד אחד, כי היינו בלימודים אחרים, כן. לא היו בבית ספר איתנו. האח שלי, מוסה, מה שנקרא היום, הוא גם כן עלה אחריי, זאת אומרת, הוא יצא לפניי בכמה ימים, דרך הבריגדה. הבריגדה היו מעבירים ילדים במסעיות, סוגרים מסעית, לא בדקו אותם, וככה עבר, אבל במקרה תפסו אותם והחזירו אותם לביירות לכמה ימים, ואחרי שבוע שוב עלו ארצה והגיע. אני לא ידעתי ממנו, והוא לא ידע ממנו כלום. לא ידע כלום. עכשיו... לא, אבל אני שואלת, בכל זאת, אותם אנשים, אתה, קבוצה שאתה עלית איתה מביירות ואחר כך לצור, כן. מה, זה היה נוער, כולם בערך בבני אותו גיל? פחות או יותר. כולם מחלב? כולם מחלב. אני מניח שהיו מדמשק גם, כי היהודים בסוריה התרכזו בשני מקומות. בעיקריים, בדמשק ובחלב, והיו מיעוטים בגבול טורקיה, כמישלי, מה שנקרא, בביירות היו אנשים יותר מתקדמים, שם היו הרבה אירופאים, נוצרים, נוצרים שם היו כמעט הרוב באותו זמן. אז לא הכרת את הקבוצה הזו עד שלא נכנסת אליה, חוץ מאותו חבר שבאת איתו. כן. אחר כך הם הגיעו בדרכים שונות, אני אומר, זה הסוג העלייה שלא היה מקובלת לרוב. אנשים באו ברכבת או באוניות ואווירונים, ואני הייתי עולה רגל ממש, רציתי להיות עולה רגל. עכשיו הקבוצה, כשהגעתי לחניתה, בבוקר שליח, כנראה אדם בתפקיד שעוזר לעלייה, אמר לי, יבוא אוטובוס בבוקר, אתם תיכנסו, אני אבוא, אשב אחורנית, או ההפך, אנחנו אחורנית והוא ישב קדימה, אתם תחכו עד שאני אגיד לכם מתי לרדת. והזהיר אותנו מדבר אחד, מחיפושים של האנגלים. האנגלים כמובן מנעו את העלייה, עשו את הכל שלא יעלו לארץ. כמובן בהשפעת הערבים, הלחץ שלהם. אז זהיר אותנו, אמרנו, ישאלו אתכם משהו, תגידו, אתם מטבריה. באים מטבריה, אולי בגלל המוצא שלנו, הניב והעברית שלנו, מתאים לאנשי טבריה.
אז הגענו בסוף לחיפה, לא היו לנו חיפושים במזלנו בדרך, הגענו לחיפה, הביאו אותנו למשרדי הסוכנות, לקחו לנו את הפרטים, צילמו אותנו לתעודת זהות וכדומה, אמרו אתם תחכו, שאלו אותי אם יש לי איזה קרובים בחיפה, היו לנו גם קרובים בחיפה, בני דוד שהיו סוחרי שעונים, היה ברחוב הרצל בחיפה, רחוב די מכובד, והם סחרו עם שוויץ, היו מביאים חלקי שעונים ומרכיבים אותם. הייתי שם אצלם, אצל הקרובים, איזה חודש ימים, עד שהתארגנה הקבוצה של אלה שהיינו אמורים לעלות למקווה ישראל. המשפחה שלי ניסו... ופה אנחנו עדיין בקיץ 1945. כן, בקיץ 45. אז אמרנו, מתי אנחנו ניסע למקווה ישראל? אמרו, מחכים שיתארגן איזה מחזור חדש ויקראו לנו. אז אחרי כמה ימים אני הסתובבתי בחיפה, טיילנו בני הדודים, אחרי שבוע בערך, היה לי כבר תעודת זהות בכיס, ולא היה לי מה לפחד מחיפושים וכדומה. אז קבוצה התארגנה, אנחנו חיכינו לקריאה שיעביר אותנו למקווה, אז אמרו לנו, בינתיים אין היום מחזור חדש במקווה, אנחנו נשלח אתכם לכפר הנוער הדתי, על יד יגור, שם שכן. כפר חסידים? על יד כפר חסידים, כן. ממש בתוך כפר כן. חסידים. היה כפר הנוער על שם הרייטה סולד, ועוד מישהו, לא, לא זוכר. אז הקבוצה התחיל לארגן, הגענו לכפר הנוער, קיבלו אותנו יפה, ואותו הזמן היו בכפר הנוער עלייה מילדי השואה, ובעיקר מגרמניה, מהונגריה, רומניה, באו כל זה, ואנחנו היינו בתוך הקבוצה הזו, איזה שישה ילדי סוריה. אז קיבלו אותנו יפה, היו לנו מקומות מגורים די נעים, כאן זה הבניינים ארוכים, זה שישה, שבעה חדרים בבניין אחד, למטה היו מקלחות ושירותים, והסדר היום בכפר הנוער היה חצי יום עבודה בבוקר, אחרי צהריים זה ארבע שעות עבודה כדי לפרדש את עצמנו. זאת אומרת, לא ממש פנסיון שלומדים. זה חילקו אותנו כל אחד לפי נטיותיו, איפה רוצה לעבוד, אז מה... היו ענפים חקלאיים שצריך להכשיר אותנו להתיישבות במשך הזמן, היה רפת, לול, גינת נוי, עבדנו מסגריה, נגריה, צריך ללמד אותנו, אז עברנו כל שלושה, ארבעה חודשים עוברים מענף לענף. הלימודים היו בעיקר לימודי יהדות, וגם משהו, מתמטיקה קצת, אנגלית, כל הסוגי זה. מנהל בית הספר היה, מנהל כפר הנוער, היה כולם יוצאי גרמניה, קראו לו אוגן מיכאליס. המורים, המדריכים שלי היה מורדכי טוגנהפט. היו מורים, נו, הלך לי,
אני אזכר במשך הזמן. למדנו שם הרבה שיעורי מוזיקה, תרבות אירופה, ובין הקבוצה הסתדרנו די טוב עם עולי גרמניה בעיקר, היו לנו חברות שם. והתחלנו, אמרנו מים מקווה ישראל הבטחתם לנו כי הייתה מפורסמת יותר והרמה יותר גבוהה. אבל אנחנו מאוד נהנינו בכפר הנוער, למדנו תרבות אירופאית שאנחנו לא היינו רגילים לה. אז החבר'ה האלה מגרמניה ואחרים שאלו אותנו, אתם מסוריה? כן. איך התלבשתם? היו לכם מכנסיים? הלכתם יחפים? חשבו שאנחנו באים מאחרי הצון. אבל ביחסים היו בסדר. היה עוד מדריך אחד בשם שויר, שויר וקוורץ וקורץ וכדומה. אז אני התחלתי לעבוד ברפת, לימדו אותנו חליבה, למדנו מסגר, למדנו מסגריה, כל המדריכים, אמרתי, היו יקס כמעט, כמעט כולם. היה לנו מדריך לגמרא, מורה לגמרא, שהיה במקרה פולני, לימד אותנו גמרא. אני קיבלתי 9 שם בשיעור בגמר הלימודים, ואהבתי בעיקר בסוף לעבוד בגינת נוי. היה לנו, קוראים לו, פלג, ולפני זה שהיה לו שם גרמני, נדמה לי, לא זוכר. ממש עשינו על יד חדר אוכל, היו טרסות, צמחים, אחד דומה, היה לנו חוגים, כמובן אמרתי, קונצרטים לימדו אותנו, היו לנו טיולים בסביבת יגור, היינו במחרקה, בנהריה, ותנו לנו גם מין קייטנה בנהריה. אז עוד אני זוכר. כן, היו לנו גם, אמרתי, בכפר הנוער היו גילאים שונים. הגילאים מתחתיי היו גם ילדי מאירופה. הכרתי שם את אשתי לשעבר, ילידת בלגיה. היה לנו שפה משותפת, יכולנו לדבר צרפתית שנינו. הייתה גם כן יתומה מאב, והם לא היה לה כמעט אף אחד במשפחה. אז אנחנו התיידדנו, אנחנו פה ושם ביחד. אבל עד שהגיעה מלחמת השחרור, אנחנו נפרדנו, בפני שאני הרדתי לנגב, והיא הייתה בחיפה, איזה פקידה באיזשהו משרד הביטחון. והתחברנו שוב בסוף, אחרי מלחמת השחרור, בקבוצת יבנה. קבוצת יבנה. שאני לא אדלג על משהו. הייתה התארגנות לתנועות נוער בכפר הנוער, או שלא היה מקום? לא היה מקום להתארגנות. אלה שבכפר הנוער היה מגרש כדורגל, היו מסדרים, למדנו קפאפ, מקלות, ולכן לא בנשק, היה מסוכן להתאמן אז, אבל היה ספורט, לקפוץ, על כל מיני מתקנים ספורטיביים. ולא חיברו אתכם להגנה. מה? לא חיברו אתכם להגנה. לא, לא, אבל לימדו אותנו, הכנות, הכנות. לקבל אומץ, שרירים קצת וכדומה. עכשיו, בכפר הנוער היה חדר אוכל יפה, גדול,
וכולם ישבו לאכול לפי מחזורים, לא היה מקום לכל הכפר. היה המורים וכל זה, הם גרו במקום, היה שיקול מיוחד לעובדים. והיה חצרן, החצרן מה שהיה צריך לתקן את הדירה, אתה צריך מצרכים מיוחדים. חילקו לנו מנות חודשיות, משחת שיניים, מה שצריך, סבון וכדומה. סיגריות עוד לא חילקו אז במקום הזה. עכשיו, האח שלי רוצה לספר בינתיים, יצרנו קשר, הוא היה בעין הנציב, הגיע לשם, לא, לפני זה היה באיזה, באתרות על יד ירושלים, שם עבד אצל איזה עיקר, חקלאי, ואחרי זה רצו להעביר אותו לקיבוץ שומר הצעיר, איך קראו לזה? גבעת חיים או משהו כזה, אני לא זוכר. כן, אבל חופן היה שומר הצעיר. אז ברגע שנודע לי, הלכתי למנהל כפר הנוער, אמרתי לו, יש לי אח שהוא גר בשומר הצעיר, אני רוצה שתדאג שיביא אותו הנה לכפר הנוער. בסדר, אחרי זמן מה, הלכתי לשם, אמרתי, אני רוצה להעביר את האח שלי לכפר הנוער, לא, אין להם בעיה במדד, יש לנו בית כנסת, יש לנו אוכל כשר, ניסו ללחם, היה מלחמת דת, אז בזמנו כל אחד משך את העולים לכיוון שלו. אז אחר כך הוא עבר מכפר הנוער, כן, בשפר הנוער היה, היינו באותה תקופה ביחד, אבל הוא היה בכיתה יותר נמוכה, עם ילדים בגילו. עכשיו, שמה כפר הנוער היה מחולק גם לילדים ולמבוגרים. ילדים, אלה הם מדריכים מיוחדים, אני זוכר מדריכה בשם דינה, חובב, שהייתה חברה במסורת יצחק האחרונה. אותה הכרתי באמת עוד שם. ועוד מה יש עוד לכפר הנוער? שאני יכול להגיד שקיבלתי חינוך טוב שם, לדעת על תולדות הארץ, על כל מה שקשור לחינוך ולמוזיקה ולכדומה, השתדלו מאוד להכניס לנו את הדברים האלה. עכשיו היינו למעשה איזה שנתיים, המחזור שבכפר הנוער לשנתיים. עד אמרנו, הגענו ב-45, 47 אז התחילו הטראבלס בארץ. והכינו אותנו, רצו להכין אותנו, לעבור לחיזוק ההתיישבות בנגב. אז היה לנו, היו מחזורים, מחזור שנתיים לפני זה, שעבר להתיישב בכפר דרום ברצועה. אז אמרו, אתם תהיו הרזרבה לתגבר אותם. אז בינתיים, אתם צריכים ללמוד חקלאים כדי שתוכלו להיות בהתיישבות. אז העבירו אותנו לקבוצת יבנה, אמר שם תלמדו חקלאות. אז אחד עבד ברפת, אחד בלול, אחד במסגרות, יודע, כל הדברים האלה. אז ברגע שהגענו ליבנה,
סדרו אותנו, לא היו מבנים בשבילנו, אנחנו גרנו באוהלים. אוהלים, החורף הראשון שעברנו, והרוח וסערה, העיפו לנו את כל האוהלים, אז העבירו אותנו לאיזה מחסן, מחסן צריף כזה גדול, סדרו מחיצות, אני יודע, מזרונים, מה זה מזרונים? מקש. ועל זה היינו צריכים לישון. אבל היינו צעירים, צעירים וחזקים, ואז לא היו בעיות, לא בכינו. זה, אז היינו כמה חודשים ביבנה. באיזה ענף אתה עבדת? ברפת. אנחנו רצינו בלול, אבל לא היה מקום בלול לכולם. כלול היה יותר מעניין. אז המאורעות התחילו כמובן בכ"ט בנובמבר 47. אז אני זוכר ברגע שהכריזו, אנחנו יצאנו החוצה עם ריקודים נלהבים. הייתם ביבנה. היינו ביבנה. אתה זוכר איפה שמעתם? הייתה, זאת אומרת, היה בטח רדיו אחד בקיבוץ, כולם שמעו באותו מקום, או ששמעתם אחר כך רק? לא, לא, לא היה לנו רדיו. הודיעו מישהו, הבריש, על הצבעה באום, חיכינו כולם, והיה שמח. זה אחרי יבנה, ישב, רצינו, אמרו, בא שליח מן הקיבוץ, קיבוץ הדתי, זה אמר, אנחנו מכינים אתכם לרדת לכפר דרום שצריכים אתכם עכשיו. היינו אמורים לגמור את ההכשרה, מלחמה זה מלחמה. אז יום אחד אמרו, אתם עוברים, מסדרים לכם הסעה, תעלו לגדרה, מיבני יצאנו לגדרה בדרך לכפר דרום. אז איך שהגענו לגדרה, הערבים, עברה מסעית של ערבים, יכלו אז לעבור, ערבים, יהודים, זרקו שני רימונים למרכז, שם איפה שחיכינו, היו גם שם פלמחניקים שרצו לנגב, היו מוכנים ללכת לירושלים, לנגב, רצו אחריהם, ירו, אבל היו כבר מאוחר, לא תפסו אותם. אבל אז היה כבר יותר מסוכן לנסוע אחרי שהתחילו לזרוק רימונים. אז אנחנו לא ידענו מה לעשות, אמרו, אי אפשר להמשיך לנגב עכשיו, אתם, יש לכם ברירה, או לחזור ליבנה, היה נהג מחפץ חיים, אמר, אתם יכולים לבוא אלינו בערב, עד ש... אז ליבנה לא רצינו לחזור. אני ועוד חברה שהיינו ביחד בוועד של המחזור, אמרנו, בואי, אנחנו נרד לבד, נתפוס איזה משוריין שיוביל אותנו לבארות יצחק, שם שצריכים להתארגן, שיבואו לקחת אותנו. אז עליתי על, יחד עם החברה, על משוריין שעבר, היה חבר בארות יצחק, היה בפלמ"ח שם, ו... ירדנו, היה בחורף, בחודש פברואר, 10 לפברואר, אני זוכר, היה גשם חזק. ירדנו, עברנו את הנגב בדרך, בברור חיל, ברר, מה שקראו לזה אז, התחילו לירות עלינו, אבל כדורים לא חדרו, לא היה להם עדיין כדורים חודרי שריון. נשכבנו על הרצפה של המשוריין ועברנו את זה הלאה.
לא קרה לנו שום דבר. הגענו לבירות יצחק, היה חושך, בוץ, גשם, אז העביר אותנו לאיזה אוהל שם על הגור, ולמחרת ניגשתי למרכז משק שם, אמרתי לו, תדאג שיבוא החבר'ה שלנו, נשארו בחפץ חיים, שיביא אותם הנה. אז הביא אותנו לבירות יצחק למחרת, קיבלנו גם כמובן משיכון, זה רק באוהלים. וארגנו, חלקו אותנו, מה יש לעשות בבירות יצחק, הייתה גם במצור, אז קשה היה מאוד להגיע לשם. עבדנו בעיקר בביצורים, להקים גדרות, לחפור תעלות, וגם בענפי החקלאות פה ושם. היה להם גן ירק, היה להם לול, היה להם רפת, עבדנו גם במקצועות האלה, אבל בעיקר בביצורים, ביצורים. הבנות עבדו כמובן במטבח, בחדר האוכל, היו לנו כמה איתנו, היינו קבוצה קטנה, לא כל המחזור מכפר הנוער רצה לרדת לנגב. היינו איזה שש בנות נדמה לי ועשרה בנים. אני עבדתי גם ברפת, שם בבירות יצחק, וגרנו באוהל עד ש... אני זוכר גם בתצפית שלחו אותנו על הגבעה, על יד בירות יצחק, שלספור את המכוניות שעוברים מעזה לבאר שבע. רשמנו את השעה, את המסעית, גדולה, קטנה, עד שהגיע יום העצמאות. ואותו ערב, ביום שישי, אחרי הצהריים, הייתי צריך להיות בשמירה בערב. אז נכנסתי לחדר הנשק, לקחת את האוזי או את הרובה, לא זוכר מה שבאמת לי, רובה ולא אוזי. ובזמן שחיכינו שם לקחת את הנשק, שמענו ברדיו על הכרזת המדינה. אז יצאנו בשמחה, אבל יחד עם זה שמענו גם על נפילת הגוש, והיה די עצוב לשמוע את זה. אנחנו גם שמענו את התותחים שירו על כפר דרום, אז מרחק, כפר דרום היו בערך 10 קילומטר, 15 קילומטר. מיישוב אחד לשני. אז אני יצאתי בנשק אחר כך, וצריך לשמור על... בבית הבאר, היה באר המים מחוץ לגדר, קרוב, איזה עשרות מטרים. יצאתי, הייתי שם לבד, כמובן פחדתי להגיד את האמת. לא שמרתם בזוגות? מה? לא שמרתם בזוגות? לא. לא. לא היו עוד, זה לא שמירה של טרום המדינה או אחרי המדינה, היו בודדים. הלכתי, עמדתי בעמדה שם, עם הרופא, בריח, הכדור בפנים, אני מחכה. אז אחר כך, כשהחליפו אותנו, התחילו לראות, להפגיז אותנו פעם ראשונה, על בארות יצחק. מתי זה? באותו יום שישי או בשבת? אותו יום שישי אותו בלילה. אותו יום שישי בלילה. ירוב, נפצעו בלי שניים באותו ערב, והלכנו בסוף, החליפו אותי בשמירה, הלכנו לישון, ולמחרת בבוקר בשבת היה לעבודה, לחפור תעלות כמה שיותר עמוק.
אז חפרנו, כי בקיבוצים אחרים היו כלים כבדים שחפרו את התעלות וביצורים, כל זה. קיבוצים הדתיים היו תמיד מקופחים בדברים האלה, בזמנים ההם. אז למחרת הבוקר התחלתי גם לחפור תעלה מסביב לגדר, וישבנו שם, התחילו את ההפגזות, מטוסים קלים עפו מעלינו, רחפו מעלינו וחילקו מנשלים, אזהרה, תיכנעו ולא יקרה לכם שום דבר. ששמו את זה בערבית, אני ידעתי לקרוא ערבית. לא התרשמנו מזה הרבה, אבל... מטוסים מצרים? מצרים, כן, כן. אז ממש המלחמה, הצבאות המצרים והעיראקים, כל זה התחילו בערב יום עצמאות, כמעט למחרת. אז אני חפרתי, בתעלה אמרו לחפור פוך, כוך כזה קטן, שאם ייפול משהו בתוך התעלה שלא יפגע בך. אז ככה חפרתי איזה כוך, נשכבתי שם בזמן ההפגזות. לצערנו על ידי עברה בחורה אחת, שעולה חדשה יחסית מרומניה, הפגז נפל מתוך התעלה והיא נהרגה במקום, ואני הייתי 2 מטר ממנה, אולי 3 מטר משהו, נפסעתי מכף הרגל עד הפנים. אז מיד קראתי לעזרה, ו... יצאתי מן התעלה בזמן ההפגזות, רצתי למקלט המרפאה. לא פחדתי, למרות שהיה לי פציעה קשה מאוד. אבל הגעתי שם למקלט המרפאה, שם חפשו אותי והשכיבו אותי בתוך המקלט עד שיטפלו בי. נשכבתי עד החושך, זה היה, הפציעה היה בזמן, באחרי צהריים, עדיין אי אפשר היה לקחת את הפצועים לבית חולים האזורי שהיה בניר עם. ניר עם היה בית חולים מרכזי לכל הנגב, שם עברו ניתוחים וטיפולים וכדומה. אז חיכינו עד החושך, ושם העבירו אותי לניר עם. איך העבירו אותי? על איזה טנדר פתוח, עם ריפוד קש על הטנדר, וככה הגעתי. כנראה בטח קיבלתי איזה זריקות שלא הרגיש את הדברים, את הכאבים. הגעתי לניר עם. וזה בעצם, הפציעה הייתה בעצם אחר הצהריים בשבת. כן, בשבת אחרי הצהריים. כן. אז בניר עם, הבית חולים היה מצריף עם שקי חול מסביב, לא היה מקלטים, מקלט לבית חולים לא היה למרפאה. שם ניתח אותי, אני זוכר, רופא מרומניה בשם דוקטור לינדנפלד, אני זוכר את השם שלו עוד. הוא ניתח אותי, היה לי גנגרנה, זיהום מן הפציעה, והחובש שהיה איתו סיפר לי אחר כך שהיה לך פצע זיהום קשה, הרופא שקל אם לחתוך לך את הרגל, או לנסות לריפוי עם פניצילין. פניצילין קראו לזה לחומר, לא? כן, לאנטיביוטיקה. אנטיביוטיקה, כן. פניצילין. פניצילין היה דבר נדיר, רק נתנו את זה, הלוא רק במלחמת העולם השנייה השתמשו בפניצילין, והפניצילין הזה הציל אותי.
אז הייתי מקבל כל 3 שעות זריקה ברגל. ואני, כשנפצעתי, לא הרגשתי את הפציעה הקשה שהיה לי. מפה, מכאן, מן הרגל, מן הקרסול עד, עד הישבן פה, בעיקר ההלם החזק והמתכת, כל זה... ההדף. מה? ההדף. ההדף, לא רק ההדף, כל הרסיסים היו בפנים. אז היה צריך לטהר את המקום, ונשכב, והעביר אותי למרפאה, למקלט המרפאה, שם היו מדפים, אחד המדפים שכבתי שם, כי אי אפשר היה להעביר אותנו לבתי חולים בתוך הארץ, שהמצור היה מסוכן מאוד בדרך. ישבנו איזה שבוע ימים בתוך המקלט הזה עם טיפול, עם חובש היה, חובש אחד מקיבוץ נען שעבד שם, הוא טיפל בי גם, ובזמן שהיינו בבית חולים, המצרים הפגיזו אותנו, ירו, היה צריף, צריף מרגמות, זה חודר. אז אמרו, יש שם גזה, אתם תשכבו, תשכבו על הרצפה. אני הייתי בצוע קשה בתוך הבית חולים הזה, והרופא, אפילו אחיות, ישבו על ידי למרות ההפגזות, לשמור עליי. הייתי חסר אונים, אז לא יכולתי לזוז, כאבים. ודבר מעניין, שנפצעתי וקמתי, הרגשתי דם פה על יד הרקה, על יד... ויצא לי דם, אמרתי, או, אני פצוע בפנים, פחדתי, לא ידעתי שעיקר הפציעה פה. אבל קוריוז מעניין, אני הייתי צריך לפני חודש לעבור בדיקת MRI היום. אז הלכתי למרפאה באסותא בתל אביב, אני מגיע עם כל ההכנות למכשיר, ומתחיל מיד, הטכנאי אמר, אני לא יכול להעביר אותך, כי יש לך משהו רסיס בפנים, רסיס פה. הוא אמר, אם אני מעביר אותך דרך ה-MRI, הרסיס הזה יכול לעוף לפנים, למוח, לא יודע מה, מפסיק את הטיפול. כי ה-MRI יש לו מגנטים חזקים מאוד. אז רסיס קטן, אז הפסקתי את ה-MRI. ועד עכשיו הרופא שמטפל בי, אמר, לא יודע מה לעשות, MRI אני לא יכול לעשות. וניתוח, להוציא את הרסיס הזה, לא כדאי, זה די מסוכן. ואז לא טיפלו בזה כי זה היה זניח. לא טיפלו בזה, לא. זה היה זניח יחסית לפציעה. מה? אני אומרת, הרסיס פה היה זניח יחסית לפציעה הקשה. כן, נכון, אבל אף אחד, אני גם לא הרגשתי שום הפרעה. אבל ברקל, למשל, היו לי רסיסים שעשיתי פעם רנטגן, אז אמרו לי שיש לך רסיס. בסדר. לא הפריע לי. אז זה באמת משהו מאוד מעניין. אחרי 65 שנה הרגישו שיש לי פה איזה רסיס. בית חולים הזה בנרעם והרופא, זה היה בית חולים כאילו אזרחי או שזה היה בעצם לא, צבאי? לא, צבאי, צבאי. בעיקר של הפלמ"ח, של כל הנגב. כן. כל הנגב. והיה גם תקופה בזמן ההפגזות בנגב, היו צריכים להעביר אותנו לבתים. בבתים, חברי הקיבוץ היו צריכים לפנות בתים בשביל הפצועים. איזה חלוציות, מי היה עושה את זה היום. אז ככה, אחרי שבועיים שהייתי במקלטים, שם בטיפול, אמרו עכשיו, נפתחה הדרך לתל אביב,
להעבירו אתכם לבית חולים בתל אביב. אז לקחו אותנו שוב באיזה טנדרים על מזרוני קש, ועברנו. בדרך כמובן לא היה כל כך שקט, ירו עלינו ככה מגובה, לא ממש פגעו בנו. הגענו להדסה בתל אביב, ברחוב בלפור. זוכר? את לא יודעת. אני לא, כן. על יד אלנבי, כתוב אלנבי, היה בית חולים אזרחי, אז פינו את הקומה העליונה לפצועי צה"ל. הגענו, כשהגענו ממש ברגע שהגענו לבית החולים, הייתה אזעקה, אז אמרו, תחכו פה עד שתיפסק האזעקה ונעביר אתכם. בסדר, חיכינו זמן מה, ואחר כך העבירו אותי יחד עם עוד ארבעה פצועים מן הנגב לקומה השנייה בבלפור. אז בחדר היו חמישה פצועים. ארבעה מהם היו קטועי איברים. אני היחיד שהייתי שלם באיברים, לא היה לי זה. אז ולא הייתי שקט. אמרו, הרופאים אמרו, כשקוטעים יד או משהו, מרגישים את זה הרבה זמן, כאילו יש לך יד. אז אני הייתי מרים את הסדין לראות אם יש לי רגל או אין לי רגל. כי הייתי חבוש מלמטה עד כאן. עד כאן. אז עכשיו, במשך הטיפול, באו אליי חברים מבארות יצחק, הביאו לי שוקולד, הביאו לי מצרכים, הביאו לי גם ארנק שנשאר באחד הכיסים, שהיה בו 17 לירות. הייתי עשיר. ואז היה קשר איתם, בארות יצחק, אחרי המלחמה הם עברו לתל אביב, לרחוב העבודה או משהו, גם כן. אחד בתי ספר שהיו אז בחופשת קיץ, שם ישבו. אז אח שלי לא ידע שאני נפצעתי, רק אחרי חודש ימים הצלחתי להעביר לו איזו ידיעה שאני בבית חולים. הוא היה באותו זמן בעין הנציב, ואיזה נציב שם. אז הגענו, אמרתי, לבית חולים, והיינו שם שבוע ימים. אחר כך אמרו, בית חולים, זה בית חולים אזרחי, כל החיילים צריכים לעבור לבית חולים צבאי. בית חולים הצבאי שקלט אותנו, זה היה טלטווינסקי, או טלט שומר היום. אני זוכר שהעביר אותנו גם לאיזה צריף. אני עם עוד פצוע אחד, ישבנו בחדר, הייתי צריך להישאר שם עד שהפצעים יחלימו ואחר כך יעבור עוד ניתוח לתפור את כל הפצעים הפתוחים שהיו. אז ישבנו בתל השומר איזה גם כן חודש או משהו, חודש, חודשיים אפילו, עד להחלמה. ושם גם כן קיבלנו טיפול מעולה, כל הזריקות, והיה לנו, מביאים אותנו למסיבות, לקונצרטים, לדעת כל מיני אירועים. הייתי נער כזה, כאילו קל, האחות הייתה מרימה אותי על הידיים ומעבירה אותי. לא היה כל העגלות והכיסאות, הגלגלים. זוכר בחורה גם צרפתייה, ככה ג'דאית, כזו חזקה. שם קיבלתי גם ביקורים מחברים שהיו פה. יש לי תמונות שהייתי שוכב, תמונה אחת וכאן לשם. אז אחרי ההחלמה בתל השומר, הייתי צריך לעבור ניתוח
בבית חולים אחר, לאן העביר אותי? לבית חולים דג'אני ביפו. שמעת את השם הזה? בית חולים ערבי היה, יפו הייתה כבר פנויה מהערבים כמעט. שם טיפלו בנו גם כן, עשינו טיולים בכל מיני, קוראים להם מסעיות של חלב, של נפט, היינו עולים על המסעית ומטיילים בתוך תל אביב. לא רק זה, היינו בפיג'מות, נכנסים לקולנוע, לבית קפה עם פיג'מות, שוויץ. אנחנו הפצועים, הגיבורים. אז שם עשו לי, היה לי ניתוח, הניתוח סבלתי שם קשה, כי תפרו לי את הפצעים. אז זוכר, הייתי בבית חולים, יצאתי, בכיתי, צעקתי, הפרעתי שם למסיבה וכל זה, אבל ככה זה היה. אחרי זה, מה השלב הבא, בהחלמה, אחרי דג'אני גם כן, העבירו אותנו לבית ספר כדי לפנות את המקום לפצועים אחרים. זה היה בית חולים. עשינו באיזה בית חולים, באיזה בית ספר בפתח תקווה, שפשוט להחלמה, עד שישחררו אותנו. אחרי הבית ספר, שעבר איזה עוד חודש, העבירו אותנו לבית הפלמ"ח בניס ציונה. בניס ציונה היה בית הבק, קראו לו, זה ארמון של ערבים שהיו, ושם עשינו פיזיותרפיה וריפוי בעיסוק. אז מה זה ריפוי בעיסוק? היינו, עבדנו עם אור, עשינו ארנקים, עשינו, הכנו אלבומים לשים תמונות. יש לי עוד את האלבום הזה ואת הארנק, אני שומר את זה. אז גם משם לקחו אותנו גם לקונצרטים והביאו לנו אומנים לבדר אותנו. זוכר פסנתרן ידוע היה פרנק פלג. בטח, לא שומע, לא זוכר את התקופה הזאת. היה בא ואומנים המפורסמים. שירה בציבור למדנו מזהבי, ושירה בציבור, וציילו אותנו בתוך הארץ, גם להכיר. עד שנמאס לי כבר בסוף להיות בבית הפלמ"ח, כי אמרו לאורחים מן הקיבוץ, אמרו, בואו, אנחנו מחכים לכם. אז כשיצאתי מן בית הפלמ"ח, הלכתי לתל אביב, למטה הפלמ"ח, כי אנחנו, כל החיילים של הקיבוצים בנגב, השתייכנו לפלמ"ח, ושם קיבלנו טיפול טוב. אז הלכתי למשרד, אמרתי, אני רוצה לחזור לקיבוץ, מחכים לי וכל זה. אמרו, מה אתה תעשה שם? אולי אתה רוצה לרכוש איזה מקצוע ציולי, אולי תהיה ללמוד נהגות ציולי, גם לעבור למודיעין בצבא, מאחר וידעתי ערבית, רצו לגייס אותי למודיעין. אז דיברתי עם חברי הקיבוץ, אמרו שלא, אנחנו סוחרים אותך, אין לנו אנשים, תעבור, יש לך זמן עוד לחשוב. אבל אני יצאתי בלי כל מסמך, לא קיבלתי פנקי שחרור. אמרתי, קיבוץ בלגן, אז זה היה סדר, לא היה סדר. אבל אחרי שהגעתי לקיבוץ, אז אמרו, הלכתי הרבה זמן עם קביים, עם מקל, עד שהרגל תתרגל. אז הגעתי ליבנה, אמרו, אתה קניקה קצת, אז בואו תלמד הנהלת חשבונות. בסדר, הכנסתי אצל מנהל חשבונות של יבנה, היה יקר ידוע, שם יולי שטרן.
אז ישבתי, למדתי איזה חודש, חודשיים, אחר כך אמרתי, אני רוצה להשתחרר, אין לי תעודה, אז לעזוב את הצבא בלי, יגייסו אותי אחר כך. הלכתי, כתבתי מכתב למטה, לא... אז אמרו לי, אדוני הנכבד, אתה עריק אצלנו. אז צריך להשתחרר, אמרתי, את המסיבות, אמרו, בסדר, אתה, אנחנו נגייס אותך עכשיו עד שתגמור את השנתיים שלך, אז היה שנתיים. אבל אני הייתי, גייסו אותנו כשהיינו בבית חולים. זאת אומרת, אמרו, פברואר אתם ירדתם לנגב, מאז אתה נחשב כחייל, כחייל. אז צריך להתגייס, רוצה לגמור את, את החוב שלי. אז הלכתי להתגייס, בוואקום אמרו לי, אתה תעבור לחיל האוויר בפקידות. בסדר, אז הפנו אותי לרמת דוד, היה שדה תעופה רציני, אחד הגדולים שאז היה, וישבתי לעבוד בפקידות עם עזר ויצמן המפורסם, ישב איתי בחדר על ידנו, עדינו. אני זוכר שהייתי נכנס אליו, היה הרגליים שלו על השולחן, היה יוצא בדרך כלל עם עוד קצינים, קצין המנהלה, לשתות בחיפה, אני יודע, לקייף. אני הלכתי כפקיד ראשי שם, רשמתי את הנוכחות של הטייסים ושל אחרים, וככה עבדתי שם גם כן, איזה חודש, חודשיים, אמרתי, מה, אני צריך ללכת לקיבוץ שלי, אני צריך לנסוע שעתיים עד שאני מגיע. אז ביקשתי שיעבירו אותי הצפון, יותר לדרום. אז השליש שלי, המפקד, זאת אומרת, השליש, אמר, לא, אנחנו צריכים אותך פה. אמרתי, בסדר, אני אתחיל להיות ארטיסט. הלכתי, אמרתי, אני, יש לי פצעים פה, רסיסים, אני מרגיש דקירות כל הזמן, אני צריך פיזיותרפיה. אז בסדר, נתנו לי פיזיותרפיה, פעם שבוע, אחר כך פעמיים שבוע. אז בא המפקד, אמר, אני לא צריך אותך, מה אתה צריך ללכת לכל הטיפולים האלה? אז הסכים להעביר אותי לדרומה, לאן עברתי לתל דוף. תל דוף וכפר דרום היו על יד יבנה וכל זה, זה די קרוב. אפילו בלילות שבת, זאת אומרת ביום שישי, הלכתי ברגל מתל נוף עד, עד בני דרום, עד כפר דרום. שמה בתל נוף הייתה טייסת של פייפרים. מה תפקידם? היו חוליית קשר בין המפקדים להביא פצועים, או מפקד מרמת דוד לתל נוף, או למקום אחר. היו מקום אחד היה במטוס. אז אני הייתי אחראי על הטייסים, קיבלתי את המיצים שקיבלו, את השוקולד וכל זה, הייתה בשליטתי. כשהייתי מביא שוקולד לקיבוץ, בסוף נמאס לי לאכול מן השוקולד הזה. אז וגם המפקד שלי, מפקד הטייסת, היה רוסי, רוסי שהיה בצבא הרוסי, ושם הסתדרנו די טוב, והייתי גם מכיר כמעט כל הטייסים. לא היו כל כך הרבה, היו 10, 15, היו מתחלפים, והמטוס היה צריך לעבור מבחן, אם הוא בסדר, כל חודש, כל זמן מה, ובאותו מבחן לא היה, הטייס יצא לבד.
אז אני הייתי בחברות עם הטייסים, אמר, אני רוצה לנסוע איתכם, לטוס בסביבה. אז ככה עליתי, טסתי באזור פה, ראי פרדסים, וכל זה, עשיתי את זה כמה פעמים, שאחד הטייסים רצה להתעסק איתי, מול להתעסק, להתמדע, אז היה עושה ירידה ועלייה, עד שאת הוקדתי, הקטתי את המעיים שלי. אז הייתי בטייסת הזו עד שגברתי את השירות הצבאי. למעשה אתה חזרת לשירות צבאי אחרי התקופה ביבנה כבר כשהמלחמה הסתיימה. כן, כשהמלחמה הסתיימה, כן. אז חזרתי לקיבוץ והמשכתי ללמוד הנהלת חשבונות ביבנה. הייתה מובן, שבתות והזדמנויות שונות, הייתי מצטרף לכפר דרום. הקבוצה של כפר דרום הייתה ביבנה וחיכו לעלייה, לעלייה במקום שהיום בני דרום. אז מה נתנו לנו מקום אחר כך בישיבה? שלמעשה, רגע, הקבוצה שלך מבארות יצחק, כן. נכון, הרי הייתם קבוצה יחסית קטנה, אבל קבוצה. כן, כן, התפזרו. התפזרו כולם, זאת אומרת, אתה השתייכת אחר כך לבני דרום בלי קבוצה מסוימת. בלי קבוצה, לא, לא היה לי אף אחד, אני הייתי נשאר לבד. כן, אחרים היו בארץ, עברו ללימודים ואחרים. ואז קיבלנו שיכון ביבנה. בישיבה שהייתה בבנייה, ישיבת ישיבת יבנה, אז היו רק השלד של הבניין, וחילקו אותנו תאים, היו הבנות יריעות, יוטה או משהו, מחיצות, ככה חיינו, עד שהחליטו לעלות לכפר דרום, זה היה במרץ 50 ו-51, זוכר, אמרי לי, לא, ב-50, כן. ואני עליתי גם למקום החדש, ושם פגשתי שוב את חברה שלי מפנינה, קראו לה פולה ויידנפלד. אז אחרי שנה שהיינו בבני דרום, התחתנו יחד עם כמה צעירים, היו כמה חתונות, אברהם דיאמנט היה גזבר, היה מפקד כפר דרום בנגב, ועוד חבר אחד שהיה איתנו, פה היום יצחק וילשטיין קוראים לו, הוא חבר במסועות. הלכתי, אמרתי בהתחלה עם קביים, ולאט לאט זרקתי את הקביים, הלכתי עם מקל, את המקל זרקתי. ואפילו שנה אחרי זה כבר הצבא שלח אותי לקורס במקפים. תארי לך, הרגליים כבר היו בסדר, עברתי את כל זה. הקשר עם כפר דרום, מה שהיה גם בזמן שהיינו בכפר הנוער, אנחנו היינו מיועדים להצטרף. בזמן לפני המלחמה ביקרנו, אני זוכר, ביקרתי שם בדיר בלח, קראו למקום שעל יד כפר דרום. הלכנו למטעי התמרים על חוף הים וראינו את הבאר שממנו שאבו את המים. היו יחסים טובים איתם, עם הערבים שהביאו לנו מים. אחרי זה יחסים התקלקלו והתנכלו לחבר אחד שהיה חבר טוב שלו. זה
עשה לו אמבוש וירה עליו, לא פגע בו, אז התחילו אז לפחד יותר ולא להיכנס למגע עם הערבים. למעשה, גם כשנשלחתם כקבוצה לתגבר, הייתם אמורים להגיע לכפר דרום, לא לבארות כן, משחק. כן, לא, היינו... בגלל הנסיבות. כן, אמורים לכפר דרום, ברור. בארות משחק הייתה מעבר לשם, מאחר ושם כל פעם שרצו להעביר אספקה או נשק לכפר דרום, היו צריכים לגייס את כל משורייני הנגב. והיו תקלות. אחד החברים עלה על מוקש בדרך לשם ואיבד רגל ויד, עבד כל הזמן בהנהלת חשבונות שם, עבדנו ביחד זמן מה, והוא נפטר רק לפני שנה. אז כשאני הגענו לכפר דרום, אנחנו קיבלנו יחסית שיקון טוב, זה בניין, בניינים הראשונים שם על הגבעה, היו שני חדרים ושירותים בחוץ כמובן. ואז התחתנו, כשהתחתנו היינו בלי משפחה למעשה, לא לי ולא לפנינה, שרו לה פולה, לה הייתה גם פליטה, זה באונייה, וגם כן הגיעה לכפר הנוער, משם הכרנו, אחרי שהתחתנו, היו חתונות מינימליות, לא, היה לי כמה בני דודים בתל אביב שבאו לחתונה, שאמרתי כמה, לא, היה בקושי איזה בן דוד שגר אחר כך בניר בנים פה עם האחות שלו, קראו לה משפחת יונתי, האחות של יונתי קראו לה צנועה, ובקיבוץ שהיה שם, אני לא יודע, היה בקושי מה לאכול, החבר'ה התחילו לשיר, לא אכלנו עוד, לא שתינו. אני יודע, בטח נתנו איזה גבינה עם לחם ואיזה מיץ וכדומה. אבל כן, אחר כך יצאנו לירח הדבש בירושלים, היינו באיזה בית מלון, יומיים, שלושה. ואני התחלתי שוב, אמרתי, לא היה מישהו אחר בהנהלת חשבונות, אלא אני הוכשרתי לזה, הוכשרתי. איזה קורס של חודש ימים עברתי, וככה בהדרכת מנהל חשבונות ביבנה עזר לי לנהל את המקום. המשרד של הנהלת חשבונות היה באיזה, איך קוראים לזה, צריף קטן, ליפט, ישבנו על איזה שולחן בפנים, וככה ניהלנו את הנהלת חשבונות הפשוטה והמסכנה של אז. טלפון לא היה, אחר כך במשך הזמן היה לנו טלפון, אם היינו צריכים לסובב כדי לטלפן, היינו צריכים לסובב 5 פעמים, 4 פעמים, הלוך וחזור, לקבל שיחה דרך בגדרה, היה מרכזייה, והיינו אומרים, אני מבקש להתקשר לבני דרום, אז היו צריכים לחכות עד שהעבירו לנו את השיחה. וגם מכונות החישוב היו מאוד פרימיטיביות, היינו בהתחלה עם חרוזים כאלה, הזיזו אותם, 3-4 להנה ולהנה, והיה איזה ברזל לנהל יומן, זה גיליון נייר גדול, תחת זה ברזל
מתכן ונייר פחם, שמה שכתבנו זה מועתק ליומן. זה נייר קופי. מה? כן, נייר קופי. ואחר כך זה בנה את השבנות. בכפר דרום חיי הנישואין, היינו מאוד מאושרים. אחרי שנה נולד לנו הבן הבכור, קוראים לו אריה, שגר היום במסועות. ואחרי שנתיים נולד הבן השני, שם אבי, אברהם, שם אבא שלי. ואריאל לא היה, היה צריך להיות הראשון בשם אברהם, לפי הנוהג שהיה המסורת. אבל פנינה, אשתי, אמרה, לא יכול להיות לי במשפחה, אין אף אחד, אני רוצה שתקרא אותה על שם האח שלי. אח שלי גם, אח שלה גם נספה בשואה, קראו לו אריה, ולועזית, ליאון, ליאון בצרפתית. ובסדר, ככה חיינו בכפר דרום כמה שנים. כפר דרום בתקופה הזו היא קיבוץ או מושב שיתופי? לא, קיבוץ. כל הזמן היה קיבוץ, היה חדר אוכל גדול, והיה בליל של עולים. באו עולים מדרום אפריקה, גם כן רצו לחזק אותנו. היו מקנדה לזמן מה, ואחד משוויצריה, מגרמניה. באו מכל הזה. גם אחר כך באו מאיראק ומלוב. היו גם מטורקיה. היה לנו כל הזמן, הסתדרנו עם כולם. אבל במשך הזמן הגיבוש לא היה כל כך חזק. באו בעיקר אלה העולים מאמריקה, באים אקדמאים, רבנים, אני יודע, היו אנשים מכובדים, משכילים. לנו, יחסית אליהם, היינו בלי השכלה מספיקה. לא היה לנו אנשים. אז העלייה הזו לא החזיקה הרבה זמן. היו נשארים שנתיים, שלוש, ואחר כך עוזבים. אז אני זוכר הרבה עולים מאמריקה. לא היה מספיק אוכל בקיבוץ, אז גם בביגוד לא היה חסר. היו שולחים מאמריקה חבילות אוכל, חבילות בגדים, יד שנייה, זה, מעילים לגשם, נעליים, הכל קיבלנו. היינו עניים מרודים, התקציבים של הסוכנות היו די דלים, אז הקמנו עורבה עם שניים, שלושה סוסים, פרדות, לסחוב, קיבלנו כלים חקלאיים, וגם פרות, כמובן, הגיעו מהולנד, פרות גזעניות עם תנובות חלב גבוהות, וכל מיני כלים שהקיבוץ זקוק להם. אז לאחר הרגשנו חוסר יציבות בקיבוץ, כל זה. היינו צריכים ללכת לאכול, היו המון אורחים, בעיקר אמריקאים שבאו, יש להם מכירים פה, אז באים לקיבוץ, לא שואלים הרבה, אז צריך לשקר אותם, מה עושים? הכניסו אותם למקלחת הציבורית, שמו אותם בחוץ, ישנו שלישי, רביעי בחדר רווקים. הנשואים לא יכלו להכניס להם פריבוסים בפנים. אז גידלנו את הילדים בקיבוץ, את אריה ואבי. אחרי הלידה הילדים עוברים
לרשות הקיבוץ, לחדר תינוקות, ולהורים, רק לאמא נתנו להיכנס, ההורים רק בערב, ואני יודע, מוצאים אותם מן החממה הזאת לראות אותם. זה מאוד הפריע לאשתי את השיטה הזו, רצתה את הילד על ידה בבית, אז הבית הילדים היו קרוב למגורים שלנו, בלילה שומעים את הבכי שלהם, אז המטפלת מביאה אותו אלינו לחדר. אז ככה זה לא היה, זה לא חיים מסודרים. רק המטפלת היא הקובעת מה טוב לילד, להדיק אותו יותר, להדיק אותו פחות, מתי ההורים יכולים לפגוש אותו, כל הדברים האלה, עד שיום אחד נמאסנו, נמאס לנו, אנחנו עוזבים את הקיבוץ, חיפשנו מושב שיתופי. מושב שיתופי מוכר לנו עם חברים מפה ושם, היה במסועות יצחק או בניר עציון. אז חלק מן החברים באמת שעזבו את כפר דרום עברו לניר עציון, ועוד שתי משפחות היו למסועות. מסועות קדמו לנו משפחה אחת שהיו שכנים שלנו בקיבוץ, משפחת וילשטיין, אז אמרנו, ניר עציון זה רחוק, ואני יודע, לא היה מבוסס מספיק, אנחנו נעבור למסועות. עכשיו, ביקשנו בקשה להתקבל, אחרי בדיקות קצרות, קיבלו אותנו. היה צריך, מזכיר פנים היה פה לוזר, ששמעת עליו? זה נפטר לפני חודש, הכל. הוא היה מזכיר פנים הרבה שנים במסורת. שפירה? לא. לא. שפירה היה חבר פה. מה השם משפחה של לוזר? אדלר. אז כן, קראתי עליו כתבה. כן. ואז החלטנו לעבור למסורת יצחק, קיבלו אותנו, היו זקוקים גם למנהל חשבונות. היה להם מנהל חשבונות שכיר, קראו לו מידד, אז אני עבדתי איתו ביחד איזה שנה, חצי אחר כך, אני השתלטתי לבד על הנהלת חשבונות והם עזבו את המשק, הם היו שכירים, הייתי חבר. אז זמנו, עברנו להנה, היינו מאוד שמחים. פנינה למדה לבשל, למדה להחזיק בית מסודר, הייתה מרוצה שהילדים על ידה. כשהגענו היה אריה הגדול בן 5, עבר לגן ילדים פה. קצת קושי היה בהתחלה להשתלב, גם כן לא בבית כל הזמן, ואבי היה בגיל שנתיים בערך, שנה וחצי, וככה הקמנו את פנינה עבדה בעיקר בטיפול ילדים, במסד בגדים היה דבר, מוסד כזה, ואפילו הצטיינה בהחזקת הבית, היו איזה ועדות שחילקו פרסים וציונים. ציונים לנהל משק בית במושב, בקיבוץ. פה נולדו עוד ילדים במסעות? מה? נולדו עוד ילדים, כן, במסעות? כן, נולדו עוד שני ילדים. יובל, היום גר במודיעין, ואורלי, הבת הצעירה, בת יפה, מוכשרת, היום גרה, הייתה גרה
בירושלים 20 שנה, ובשנה האחרונה עברה לגור במושב נחושה. רצתו להקים בית שם ולנסות את החיים שם. בתקופה שאני הייתי מנהל חשבונות, היה תקופה כשעזבתי, לפני שעזבתי את הקיבוץ, עבדתי שנתיים במפעל זיף-זיף. היה לנו מפעל על שפת הים, משותף לקיבוץ יבנה. בחרנו חול וזיף-זיף. זיף-זיף זה גרגירים יותר עבים מהחול. מוצאים אותם ממש מן הים. אז היו עובדים עם בגר, זה מנוף כזה, שיש לו כף, חופר, מוציא את את הזיף-זיף ומעמיס את המשאיות. אז עבדתי שנתיים, הייתי מקצוע אחר לגמרי. שאלו אותי, כשהגעתי למשואות, מה ההכשרה שלך בחקלאות? אמרתי, אני יודע, טרקטור, עבדתי במנוף כזה וכזה. היה לי שם ממש שנתיים כיף. לעבור מהבוקר, היינו קמים ב-5 בבוקר, להגיע ולעשות שתי משמרות, כי אפשר היה, זו עבודה קשה, לעבוד על מנוף הזה יותר מזה. אפילו יצא לי פעם להעמיס, כשהייתי בכפר דרום, את חבר מסעות יצחק, שמואל שפירה, היה, העמסתי אותו על מסעית, את הזה, הוא זוכר לי את זה הרבה שנים, כשהיינו פה, הוא נפטר לפני שנה, גם כן, הוא ציין לי תמיד שהיית בגריסט והעמסת אותי בזה. אז לפני העזיבה היו מקבלים איזה דמי עזיבה של אז, גרושים, היו מקבלים מצרכים לכמה שבועות, אם זה שמן, אם זה סוכר, אם זה, אני יודע, היו מסיעים, היו נותנים בגדים אלמנטריים לילדים, חליפה זו, פיג'מה, חיתולים, אני יודע, כל זה. והיה אפשרות אחרת שאתה יכול לעבוד בחוץ בלי לקבל דמי עזיבה. במקום לעבוד בחוץ, נותנים לך 3 חודשים, עבדתי בחוץ בתור, גם במפעל הזיף-זיף, והרווחתי טוב, עבדתי רוב הזמן 2 משמרות, רוצים לאגור כסף, אז עובדים יותר. עבדתי 2 משמרות, כשהגעתי לקיבוץ, יכולתי לקנות מקרר, אני יודע, איזה תנור, קיריים, קצת ריהוט. ככה יחסית הייתי מאוד מסודר כשהגעתי לקיבוץ. ואז מקרר, לא היה מקרר חשמלי בהתחלה, מקרר על קרח. שם היינו מקבלים פעם בשבוע, היה בלוקים קרח, ובזה קיררנו את הארגז הזה, שקרה בשביל זה. בעצם אחרי שהגעתם לנשואות, כפר דרום או בני דרום גם הפכו ל... כן, אחרי שאנחנו עברנו, שנה אחרי זה עברו להיות גם כן מושב שיתופי. אח שלי היה שם, הוא נשאר שם. לא. אח שלך ואתה גרתם ביחד בבני דרום? לבני דרום? כן, כן. היינו ביחד. הוא עזב גם כן. לפני זה הלך להיות מרכז משק במושב תקומה. היה איזה שנה שם, עבד בתור שכיר. כשהפך הקיבוץ למושב שיתופי, קראו לנו לבוא בחזרה
לעזוב איפה שאנחנו היינו, ואח שלי, כן, חזר מתקומה לכפר דרום, ואני, היו לנו שני ילדים, אמרתי לעבור לכפר דרום, אין מספיק חבר'ה איתם, והיינו מרוצים כבר פה, אבל אנחנו לא חוזרים. חלק מאלה שגרו בעיר, חלק באמת חזרו. אתם לא רוצים לעשות איזו הפסקה, לשתות משהו? אתה רוצה הפסקה? לא יודע. עכשיו או יותר מאוחר. בואו נעשה רגע. רגע, קודם נחשוב איפה עצרנו. עצרנו בעצם עם המעבר למסועות. וגם כפר דרום כבר הפכו להיות מושב שיתופי, אבל אתם כבר היה לכם טוב פה ואתם לא רציתם לעזור. ואני רציתי לשאול על הקשר עם המשפחה, עם אימא. למעשה עזבת את חלב בסתר, כאילו לא נפרדת מאימא. כן, הודעת לה אחרי שהגעת לארץ, הודעת לה. אני מניחה שהייתם בקשר מכתבים כל הזמן. אני לא יודעת אבל איך סיפרת לה על הפציעה, מה היה בתקופה של הפציעה, אם רק אחיך היה פה. כן. ומתי שאר המשפחה עלתה? כן. בסדר. להתחיל, אנחנו מצלמים. כן, שאני עזבתי את סוריה ועברתי לארץ בכפר הנוער וכל זה, זה אין לנו קשר עם המשפחה. האח שלי עם אמא, הם עברו ללבנון, לביירות, היו שם כמה שנים, עד שהתחילה מלחמת הלבנון, שם עם הנוצרים התחילו להרוג אחד את השני שם, כל זה ברגע שראו שהמלחמה רצינית שם, אז אחי החליט לעבור לדרום אמריקה, נסע למקסיקו, הייתה לו גם בת שמה, אמא הייתה צמודה אליו, כל הזמן הייתה עם האח הרפול, שהוא פרנס אותה, והוא פרנס את עצמו גם בכבוד, היה במסחר, היה תקופה מסוימת במכירת תכשיטי זהב. היה לו מין חנות בפנמה סיטי, ושם התעסק עם זהב זמן מה, כי אנחנו, המשפחה שלי, רובם היו צורפים או סוחרי זהב. ודברים כאלה. אז חיה טוב שם עם החתיך, חוץ מן לפעמים מריבות עם הקלה, לא הסתדרו, היה מובן, פני שהיא הייתה כל הזמן אצלם, זה לא נוח. אמא שלי לא אהבה לשתוק וראה משהו לא בסדר. אז הסתדרו בסוף, היו כמה שנים טובות. אח שלי נולדו שלוש בנות, אחר כך שני בנים. אם אני זוכר, אם זה בסדר, כן. אז האימהות המסורתיות האלה אהבו יותר ילדים מאשר בנות. אז הכלה שלי, קוראים לה מרגו, ברגע שילדה, האימא שלי לא הייתה במצב רוח טוב, וזה עצבן אותה. זה דבר קשה להוציא את זה מאנשים מבוגרים. אז עברה מדי פעם למקום אחר, עלתה ארצה בשלב מסוים, הגיעה לארץ דרך טורקיה באווירון, במטוס. אז הגיעה להנה, היה לי כבר אחיות פה, שתי אחיות מבוגרות היו בארץ, אחת גרה בתל אביב
ברחוב ארלוזורוב, והשנייה גרה בחולון. אז מדי פעם, כשהייתה זמן מה שמה, אז היא קפצה אלינו להיות זמן מה, לא היה לה תמיד סבלנות, הייתה צריכה לשבת איתי, לשחק איתה, טאולה, לשתות קפה, לעשן איזה סיגריה, אני לא, בחיים שלי לא אישנתי שום דבר, היא הייתה אוהבת עם הקפה או סיגריה על יד זה. אז היא הייתה זמן מה בארץ, אחר כך גם נסעה שוב לחול, למקסיקו, ובסוף נשארה בארץ. בארץ, אצל אחותי הצעירה, שגרה בירושלים. בעלה נרצח פעם בשוד, בשוד בירושלים, נכנסו בפורים לחנות, היה לו חנות מכשירי כתיבה, אז אמרו לו, הוציאו אקדח, אמרו לו, זה אמר להם, חשבו שזה פורים, לא התייחס ברצינות, אבל עזבו את השטויות האלה, אנחנו לא בפורים עכשיו. אז ההוא לחץ על ההדק בטעות ובהתרגשות, ומש רצח אותו. אז הייתה גם אלמנה, וגידלה כמה ילדים, 5 ילדים, והייתה תקופה שהייתה צריכה אחות את העזרה של אמא, והיו כמה שנים שנשארה אצלה. חוץ מקפיצות אליי, לאח שלי בבני דרום, הייתה גם כמה שבועות, ולאחיות שלי גם באלוזרוף ובחולון. עכשיו אלוזרוף היה להם דירה קטנה, אז בקושי היה להם מקום, כי היו להם 2 ילדים. בחולון גם אחותי עלתה יחד עם בעלה מדמשק, הם גרו במשק במצב טוב, היו גם כן סוחרי בדים, וכשהגיע לארץ, חלו במעברה פערות יעקב, באר יעקב, והוא עסק, חילק חלב, התפרדש מזה, אני יודע, כל מיני חלטורות כאלה פה ושם, עד שבאחד המחלות שלו בבית חולים לא הייתה השגחה רצינית, והוא נפטר גם כן בגיל צעיר, שהיו להם 4 ילדים. 2 ילדים ובת אחת ועוד בן יותר צעיר. אז ברגע שהגיעו לארץ, אז אמרתי להם עוד לפני זה במכתבים, שישלחו את הבנים ארצה קודם. את הילדים הגדולים, זאת אומרת, אז הגיעו להנה, אני סידרתי להם מקום בבארות יצחק. שם היו לי קשרים מאז מלחמת השחרור, והם גדלו שם באמת אצל 2 משפחות, היו מאוד מרוצים והתקדמו, עד ש... ברגע שעזבו את בארות יצחק בנגב, אז הם עברו לחולון אצל ההורים, ושם גדלו. אחד היה דייל באל על, זמן מה, השני למד בבאר שבע, באקדמיה, ונהיה, או גם לפני זה היה ביקור בדימונה, עבר לגור שם, לעבוד שם, מהנדס כימיה, ובשלב מסוים ראה שמשם, מדימונה אי אפשר להתפרנס טוב, אני יודע, לא היו תנאים כל כך טובים, למרות שיחסית היו תנאים טובים מאוד שם. אז הוא רצה להפסיק בגלל כל מיני חששות של קרינה וכדומה. ו...
ועבר לבאר שבע. עבר לבאר שבע, התחיל ללמוד, לעבוד בתור מהנדס כימי, ואחר כך יועץ לקבלנים בבנייה, חישובי בנייה, הלכו כל דבר ביטון, כמה סנטים, כמה עובי, כמה קוב, לפי זה חישב את הדברים. בקיצור, כל המשפחה בעצם עלתה, כן. עד שנות ה-50 המוקדמות. לא כולם, אחיות שלי, כן. שתי אחיות, האחות הגדולה, אליזה, עלתה דרך הים, נדמה לי, היו בזמן האנגלים, האנגלים לא, כן, מתי עלתה? בכפר אחרי מלחמת השחרור, הביאו אותם בעלייה בלתי לגלי, היו מפליגים לים עם סירות ומן האוניות הנוכריות שמחוץ לארץ, מעבירים אותם דרך הים ישר לארץ. והשנייה גם עברה דרך לא זוכר באמת איך שהיא עברה. אחד העליות המגוונות שהיו אז בארץ. גם אחותי הצעירה הייתה בשלב מסוים, היא באה לבד, גרה באיזה קרובי משפחה במפרץ, באחד הקריה, ואחר כך התחתנה, אמרתי לך, עם בעלה שנפסה, אחרי כמה שנים היא התחתנה שוב עם אדם מבוגר יחסית ממנה, וחיה משפחת שוויקה. שוויקה היה לה, היה אח אחד פרופסור פרופסור לספרות או למשהו, והוציא מילון עברי בשם שוויקה, ואחד האחים, שמעתי, היה מועמד להיות נשיא בשלב מסוים, לא יודע באיזה שנה, ובסוף לא בחרו בו. והיום היית במצב טוב מאוד, הוא היה יהודי עשיר, יש להם בית מפואר בירושלים, קריית שרת, עלי עד... רמת שרת. מה? רמת שרת, נראה. רמת שרת, נכון, רמת שרת. והיום הוא סיעודי, יש לו מישהו בבית, הגיל עושה את שלו. אז אתה ואחיך בעצם הייתם שייכים כל הזמן לציונות הדתית? כן. והייתם ביישובי הקיבוץ הדתי בעצם. כן, בקיבוץ הדתי. עד עכשיו אנחנו בקשרים. הוא גם היה מרכז הכרם בכפר דרום, מומחה לכרמים. אחר כך עבר להנהלת חשבונות גם, הוא חי כגזבר. אחר כך היה מנהל מפעל ברזל און, שהיה בכפר דרום בשותפות עם ניר גלים. ניר גלים ביחד. ועכשיו עבר, הוא כבר בגיל 82 ועדיין עובד ועולד בהנהלת חשבונות ובמפעלים שם, יש להם מפעל זיתים ושמן ויש עוד תעשיית השמן והכיבוש זיתים ומאחרים ושעוזים את מנסים די טוב. אז נחזור אליך, אנחנו במסועות, מסועות יצחק, כן. שהגעתם לפה, אתה בעצם עובד כמנהל חשבונות. כן, חוץ מהפסקה שאמרתי, עבדתי כן. בפעל הזיבזיב, ומדי פעם, חיים במסועות לא היו קלים,
אפילו גם כפקיד בהנהלת חשבונות, היו המון גיוסים. אם באה מסעית שמביאה סחורה מתל אביב, היו תורנויות לפריקה, תורנויות פריקה. אז היו מגייסים אלה שבחצר, אלה שבשדה, קשה לקרוא להם, אז לקחו מן המסגריה, מן הנגריה, מהנהלת חשבונות, לפרוק את המכוניות. לא רק את זה, גם היו תורנויות אחרות. תורנות שמירה, כמובן. שמירה, לא תורנות, לא עבודה מלאה, אלא תורנות של 4 שעות בלילה. אחר כך ביום את צריכה לעבוד 8 שעות של בענפים. גם היו גיוסים, זה נקרא לאסיף, אם זה אסיף מלפפונים שהיו צריכים לכתוב את זה בבוקר מוקדם, או לסדר את החבילות קש בתוך המתבן, כל זה היה בגיוסים. מה עוד גיוסים? להעמיס ירקות גם, ששלחים את זה לתנובה, היו מסדרים את זה בארגזי עץ. זאת אומרת, העבודה החקלאית לא הסתיימה ב... לא הסתיימה. לא עזר לי להיות פקיד. אבל היה מגוון, עשינו את זה, היו חיים קשים, מה יש להגיד. לא התפרנסנו מספיק טוב, הם עשו עוד, עד שעלינו על התעשייה, שלחו חבר'ה לחפש יוזמות להקים מפעלים, לקח להם שנה, שנתיים, עד שעלו על מפעל אלבד, מגבונים לחים, היה מפעל בבעלות פרטית בטבריה, ואז שלחו חבר'ה, רכשו את זה בסכום מסוים, והכניסו את החבר'ה שלנו, יחד עם המומחים שעבדו אז, המהנדס והאחראי של המפעל הקודם, עבדו אצלנו במסועות, לא, עבדו קודם בהתחלה שנה-שנתיים בטבריה, היו שולחים חבר'ה מפה לטבריה לעבוד שם, עד שהחליטו להקים פה את המפעל. הקימו פה על יד המשק מפעל שעבדו בו הרבה חברים, אבל היו מפעל קטן. בשלב מסוים המפעל נשרף בער וכל זה, והיו צריכים לחדש את כל הציוד והמבנה. אז בזכות הפיצויים שקיבלו מן השריפה, בנינו עוד מפעל עוד יותר גדול ומשוכלל יותר, והלך והשתכלל. יש מנהלי מפעלים אצלנו, קוראים לו אמנון ברודי, והיה שמעון לאופר, ולבבי, ואחד הדומים. כל שנה מקימים, מוסיפים עוד, לוקחים הלוואות וקונים עוד איזה פטנט בארצות הברית ובאירופה. הגענו למפעל גדול במסועות, אחר כך קנו מפעל בגרמניה. הקימו שם קודם מפעל שעבד, גם כן לקחו את כל העובדים, המהנדסים שהיו, והרחיבו את המפעל בגרמניה, ועד עכשיו היה המפעל הכי רווחי. ועובדים שם גרמנים יום ולילה, ומשכורות טובות, אבל גם עם תוצאות טובות. לא הסתפקו במפעל בגרמניה, הקימו מפעל בארצות הברית, המפעל השלישי. אנחנו שולטים במקצוע הזה, בגוונים לחים, בין הגדולים בעולם, כן? כי משווקים להמון ארצות, אירופה כמובן, מגרמניה, והגיעו אפילו לדרום אמריקה. דרום אמריקה לא הצליחו, היו כמה רמאים שם שלא שילמו את מה שמגיע,
היו משפטים, עזבו שם את המסחר עם דרום אמריקה, והקימו עוד איזה מפעלון קטן בארצות הברית. אז עכשיו יש לנו שלושה מפעלים באמריקה, בגרמניה ובארץ. לפני שלוש שנים אני קנו עוד מפעל להיגיינה נשית בקיסריה. גם מפעל שעבד, קנינו את זה, מראה שקנו את זה ביוקר, אבל הפסידו זמן מה שם כסף, אבל הוא ממשיך לעבוד. ומקווים לזה. ברוך השם, יש רווחים יפים שם, מסביב. שמעתי השנה, הרוויחו כל המפעל, אבל המפעל לא כולו שייך לנו, אלא מכרו אותו בבורסה. אנחנו ב-60% בבעלות שלנו, אנחנו בעלי המניות, ו-40% היו בבורסה. מי שקונה את המניות, הוא מקבל את הרווחים. אמרתי, מותר לגלות, אמרתי, השנה הרוויח 60 מיליון שקל, לעומת לפני שנה הרוויח 19 מיליון. אז יש עליות וירידות, ומתחרים קשים, רוכשים פטנטים, יש לנו מנהלים טובים, בקיצור, ולא הסתפקו בזה. עכשיו, לפני שנה החליטו להקים מפעל בדימונה. דימונה נותנים כמובן שם עידוד, קוראים לה השקעות הון, ועוד לא, עכשיו בשלבי בנייה, החליטו, היה ויכוח אם לבנות מפעל שם ברשותנו, ברכוש שלנו, או להקים, שקבלן יקים את הבניין ואנחנו נפעיל ונשלם שכר דירה. אז זה המפעל. עכשיו, תעשיות אחרות במסועות, אם זה שייך לעניין, לספר, יש לנו מרכז מזון שמוכרים מזון לפרות לאזור, מהמרכז לדרום, בעיקר קיבוצים, מושבים. ויש לנו מפעל לגידול אפרוחים וביצים, גם כן, זה מפעל בשם אמי, אפרוחי מצואות יצחק, בקיצור, וגם מוכרים אפרוחים ברוב חלקי הארץ. עושים גם שותפויות עם קיבוצים פה ושם, והעסק הולך טוב. לאחרונה הקימו שותפות עם קיבוץ נגבה בגידולי שדה. במקום שאנחנו נחרוש את האדמה שלנו והם שלנו והם שלהם, ואיחדו את כל הכלים, ממש שותפות מלאה בינינו ובנגבה. הם מרוצים, אנחנו מרוצים. היו רווחים טובים בגידולים, והם התחייבו לקיים שבתות, בלי לעשות לעבוד בשבת, כמובן, דיני שמיטה, לפי ההלכה של הרב שלנו, יחסים מצוינים. אז עכשיו, התחילו בהתחלה בגידולי שדה, הצענו שותפות עם אינצורים, וזה לא יצא לפועל, הם לא רצו. ועכשיו העברנו גם את כל המטעים, מטעי אבוקדו שיש לנו, יש לנו מטעים של 600 דונם אבוקדו היום. והקימו גם מפעל לזיתים, גידולי זיתים, גידולי שקדים, גם, וכל זה. וכל זה היום גם בשותפות עם נגבה? בשותפות עם נגבה, כל השטחים. זה הלך בשלבים, לא, התחלה רק גידולי שדה, אחר כך
המטעים. אמרו את המטעים, אם כבר, אז נרחיב, נרחיב פה, נרחיב שם. המנהל האבוקדו, זריאל בנדור, עם ההצטיינות שלו העולמית, הוא היה פעם גם מנהל משקי עופות בתל אביב. אני זוכר שהייתי חוזר איתו בלילה לפעמים. ועכשיו יצא לפנסיה מלאה, העביר את זה לאחד הצעירים, וזה הולך, אבוקדו הולך טוב מאוד. גם כן, ברור שפה ושם יש עונות, גשם מוזמן, ברד מזיק. השנה הגענו לכמויות עצומות של גשמים בכל הארץ, אני חושב. אנחנו, הממוצע שלנו הוא 500 מילימטר, עכשיו אנחנו מגיעים ל-700, 50% יותר. ועוד היה, יש שמיים פתוחים. עוד מילה שאולי רציתי להגיד על הפעילות שלך במסועות? כן. אני הייתי מנהל חשבונות, בשלב מסוים הייתי שנה אחת מזכיר פנים, וברור שהייתי שותף בוועדות, הייתי בוועדת תרבות, ועדת משק, דברים כאלה. עכשיו, בחיי המשפחה אנחנו חיינו טוב, רוב השנים אני ופנינה, עודו לנו ילדים נחמדים, אחד הגדול, אריה, הוא היה בגידולי שדה בהתחלה, אחר כך עם סכסוכים, עם בענפים עצמם, הוא עבר למוסך ואחראי היום על תפעול הרכבים. אז עד לפני כמה שנים לא היה רכב פרטי במסעות, עצרו את זה. עד שיש אחד או שניים העזו להפר את המשמעת, אז התחילו אחד אחרי השני. היום כמעט 80% מן הצעירים, שהם כל אחד רכב על יד הבית, גדלו. ואבי היה, למד פה במצואות, בהתחלה בשפיר, כן? אחר כך בגיל כיתה י' משהו, רצה, עבר ללמוד בכפר הנוער בירושלים. שם למדו מקצועות, למד מכניקה, ומכניקה בעיקר, ולימודים רגילים. עד שהתחתן, נשא בת משק מניר עציון, ועבר בהתחלה, לא חזר למשק מניר עציון, למשפחת בקרמן, התחתן שם, המשפחה שעלו מארצות הברית, האבא, האמא, ילידת הארץ. הוא הלך בהתחלה כעצמאי ביתיר, מושב יתיר היום. שם גדלו, עברו כמה שנים ביחד, אחרי זה עבר לניר עציון, איפה שההורים שלה גרים עד היום. וזהו, נולדו להם 4 ילדים, הגדול נתנאל, השני, נתנאל, רועי וצור, ועוד בת בשם נורית. נתנאל כבר נשוי עם 2.5 ילדים, צור ונורית עדיין רווקים, חושבים להתחתן בקרוב. השלישי, הבן יובל, למד במסועות, ובגיל י' א' החליט לו להמשיך ללמוד פה בשפיר, אז הוא רצה ללכת ללמוד בשלוחות, בעמק בית שאן. המשק לא אישר,
לא ישר לא, בני שאמרו, אנחנו לומדים רק במוסדות שלנו. למרות שמרכז החינוך, שנה אחרי זה הבן שלו כן נתנו לו. ככה זה חיים בקיבוץ. לא, צריך להיות חזק וחמולות כדי שנצליח להעביר מה שרצו. אז הוא לא, שנתיים לא למד, עבד במשק ומלונים ודברים כאלה. אחר כך החליט לנסוע לעלות, לעבוד בדרך לאילת. עבד יחד עם הבן של שמואל שפירא, היו ביחד, עבדו בסלילת דרכים שם בדרך לאילת. ואחר כך החליט לנסוע לחוץ לארץ, נסע למקסיקו, למשפחה שלי, להיכנס למסחר וכדומה. לא הלך, אבל שנה, שנתיים לא הלך, אבל הביא איתו חברה מילידת מקסיקו. הכירו, התחתנו בסוף, באו לארץ, החתונה הייתה פה. איך קוראים לה? משפחת מרגולין, הם מקסיקאים, ואומרים שהסבא שלה היה מלאך באחד האוניות המעפילים שבאו לחיפה. אז באו לארץ, התחתנו, ואחר כך החליטו לנסוע לאילת, לחיות שם. אז הקים איזה חנות לבגדי בגדים, לתיירים ולאחרים. עכשיו יש לי באילת, עוד קרוב, הרב הדיה, אם שמעת על זה, לא שמעת. הרב הדיה הוא אחד החלוצים שירד לאילת בתור רב, ועד עכשיו הוא עובד שם בתור רב של אילת, 40 שנה או משהו. היה לו אופנוע שנסע לכל הקיבוצים והמושבים בסביבה לחתן, לעשות ברית מילה, לנהל בית כנסת וכדומה. זה, הדיה זה, הדוד, האבא שלו היה אח של אמא. אז ככה שיש איזה משפחה. מדי פעם אנחנו עושים לאילת, מבקרים אצלם. אז כשניהל את החנות שם, אחת העובדות גנבה לו חלק מן הכסף, מן הסחורה, אז לא הלך לו, בסוף חזר לארצה, זאת אומרת, לא באילת, ורצה ללמוד איזה מקצוע. אני אמרתי לו, תלך, אני אממן לך לימודים בתחום המחשבים. מחשבים, אומרים, מחשבים, מחשבים. אז הוא למד איזה שנה את המקצוע, ועד עכשיו עובד במקצוע הזה באחד החברות הידועות בארץ. עבר לגור במודיעין, הביאו להם כסף מהמשפחה שלה, ובנו להם בית יפה במודיעין, והיא עובדת גם כן בשטח המחשבים, למדה היא בהדרכה בשיפוצים ודברים כאלה, והוא במחקר בשטח המחשבים. נולדו להם תאומים, בן ובת. הבת עכשיו נסעה למקסיקו, לא למקסיקו, סליחה, לאוסטרליה. עכשיו גרה כבר חצי שנה באוסטרליה. והבן, הוא למד מהנדס תעשייתי, אבל הוא לא רוצה לעבוד במקצוע. הוא התחיל להיות צלם, התחיל להיות צלם, הוא עושה צלם בחתונות, במסיבות, והוא רוצה, מקצוע, אמרתי לו, זה מקצוע קודם שיהיה לך. אז הוא גמר באמת מהנדס,
וזה עובד בזה היום. הבת, יש לי בת בשם אורלי, היא גדלה במצואות, כן, בגיל צעיר, בכיתה י', יחד עם כמה בנות מהכיתה, לא רצו להמשיך בשפיר, לא מצא חן בעיניהם שם. מורים, אני יודע, התוכניות שם, הוא אמר, אנחנו לא נותנים לכם לעבור למקומות אחרים, לא. אז הם עשו מין חצי שביתה, לא רוצים, אנחנו לא רוצים ללמוד שם. אז עמדו על זה, בסוף נתנו להם ללמוד בחוץ. אני נסעתי יחד איתה למוסדות שונים בירושלים, עלינו למוסד, בית ספר בשם פלך, שמעת על זה? בית ספר ידוע ש... איך קוראים להם? מתקדם, אני יודע, רפורמי, לא מבחינה דתית. הייתה המנהלת שם... אליס שלבי, נכון. היא הייתה המנהלת, אני הלכתי למנהל הכללי בתוך זה, לא למנהלת, אמרתי לו, תראה, הנה, יש שלוש בנות שנפלטו מהמוסד בזה ולא רוצים לחזור שם, אולי אתם מוכנים לקבל אותם. זה היה סך הכל חודש לפני התחלת הלימודים, אז אמרו לנו, לא, אנחנו מצטערים, לא יכולים ללמוד. בסדר, אז אנחנו לא חיפשנו מקום אחר. נסענו לתל אביב, לבית ספר, גם כן ידוע, על יד העירייה. בתל אביב היה בית ספר. אולפנית? מה, לא אולפנית. בסדר, גם כן ידוע, שברח לי השם, והסכימו לקבל אותם. בסוף... אורלי אמרה לי, אני לתל אביב לא רוצה להיות. למרות שהייתה לי אחות שם, אבל אחות, יש לה דירה קטנה, וזה לא החבר'ה שלי, אני, יש לה חברה אחרת לגמרי. ילדה מאוד מוכשרת וכל זה. אז חזרתי עוד פעם לפלך, אמרתי, תראה, החברות שלה הסתדרו ברמת גן, קיבלו אותם באיזה מוסד, והיא לא רוצה להיות בעיר, תמצאו מקום לעוד תלמידה אצלכם. אז בסוף אמרו, טוב, אנחנו יש, הכיתה מלאה עד 30 תלמידות, אנחנו מוכנים לקבל אותה. אז היא התקבלה שם ללימודים. היה לה חברה גם מירושלים, שההורים שלה היו שליחים בקנדה. אז היא הייתה בבית בלי ההורים, זאת אומרת, רק איזה עוד אח או אחות. אז הסכימו לקבל אותה לגור אצלם בבית ותמשיך ללמוד ביחד. אז עם החברה הזו חייתה כמה שנים ביחד, וגם אחר גמר הלימודים עברה למכינה צבאית, למדה באיזה מוסד, ישיבה, אני לא יודע, לבנות. למדה שמה, ואחר כך היא רצתה לבחור איזה מקצוע. אז היא הייתה, עברה לכפר עציון, כפר עציון של היום, ו... רצתה ללמוד מורת דרך שם, למדה להיות מורת דרך באזור של ירושלים, עמדה בזה שנה, שנתיים, אחר כך הלכה ללמוד לימודים רוחניים, ממש להשכלה בשטח אחר. אז אמרתי לה, מה עם מקצוע וכל זה? אמרה, בסדר, אני אבחר שאני אגיע לזה. אז היא בסוף התקבלה לקורס ריפוי בעיסוק. היה קשה להתקבל, היו נניח 14 תלמידות מוצאים וקיבלו איזה 4-5
אחר המבחן שני קיבלו אותה למקצוע, למדה ריפוי בעיסוק ועבדה בזה בירושלים, בעיקר למוסדות סעד לילדים אוטיסטים, עבדה כמה שנים, בעיקר ילדים בסיכון, ומילי עד עכשיו עובדת חלקית בדברים האלה. זאת אומרת, בריפוי בעיסוק וטיפול בילדים כשלימוד היו צריכים להשקיע להם, ולהשקיע בהם טיפול מיוחד. אז היא מרוצה מן הדברים האלה. וגרה בירושלים איזה 20 שנה, עברה מן החברה, בדירה של החברה, אחר גרה בקריית יובל, לקחה דירה בעוד כל מיני שכונות בירושלים, על יד בית וגן וכדומה, ועברה מדירה לדירה עד שהכירה עוד חברים, ועד גיל מבוגר לא רצתה להתחתן, אמרה מרוצה, היה לה חברות טובות מאוד, איזה חברה שהיא רופאה, הייתה רופאה בתל השומר במחלות אונקולוגיות, מוכשרת. ההורים שלה אפילו קיבלו פרס נובל בכימיה, אבא שלה, אל החברה. וכל הזמן היא בקשר איתה ביחד. היא לא רצתה להתחתן, החברה גם. והיום גרה, עובדת באיזה קופת חולים בתור רופאת משפחה. אז ושם בגיל 40 אורי החליטה להתחתן, אז מצאה בחור בגיל 50, היא הייתה בגיל 40 והוא בגיל 50, רווק, שממוצא ההורים שלו בלוב, בחור מוכשר, עוסק ב... איך קוראים למקצוע הזה, שעושה אירועים מיוחדים, עיצוב, בעיצוב אירועים בעירייה, בעיקר במקומות אחרים. נולדו להם ילד בשם ידידיה, היום בן שבע. לפני זה, לפני שנולד, היא אימצה ילדה, אימצה ילדה שהייתה בסיכון, הייתה אצל משפחה אחרת באומנה, ואחר כך לא רצתה להישאר שם, או המשפחה לא רצתה, אז היא קיבלה אותה בגיל 7. הייתה צריכה לטפל בה, עבדה, חיה אצלה היום. בגיל כבר 20, ואחר כך רצתה מאוד ילד, ונולדה להם הבן הזה, מאוד נחמד ומוכשר. ולאחר הרבה שנים בירושלים, החליטה לעבור למושב נחושה, לנסות להקים בית שמה, ועכשיו גרה שם בקושי שנה, היינו אצלם בחנוכת הבית, התארחנו במקום מאוד שכולם צעירים. את נכנסת לבית כנסת, אתה לא רואה מבוגר אחד, אני אולי כשביקרתי ראיתי, כי אני הגבר הכי מבוגר שם במקום. אתה רוצה להגיד איזה מילה לסיכום התקופה, לסיכום התקופה הזו של תש"ח ותקומת המדינה? תש"ח? על כמעט 70 שנות עצמאות ועל חלק... כן, עם כל העם בארץ, עברנו תקופה קשה ב, ב,
תקופת הצנע, אכלנו מעט, התלבשנו בצניעות, ולא הרגשנו, לא הרגשנו, לא הראו לנו תלונות. אז כל העם היה באותם התנאים. לא היו מכוניות פרטיות פה ושם, רק בעלי תפקידים מיוחדים. אבל היו כאלה שקיבלו חבילות כל הזמן, בעיקר אלה האמריקאים שהיו. הייתה אסור לדבר רכילות, היו כאלה שהיו מקבלים חבילות, שמו אותם באיזה צד, באיזה ארון, שאכלו את זה בנפרד. שלחו לנו בעיקר נקניקים לוס אנג'לס, אלא צ'יקגו. צ'יקגו אלה הם נקניקים מפורסמים, הגיעו הרבה בגדים. אני במשך הזמן חייתי טוב עם פנינה, אשתי, גדלנו את כל הילדים. היא הייתה פעם אהבה לרקוד הרבה, גם הייתה בוועדת תרבות, כל זה. ונסענו לחוץ לארץ, והיה לי משפחה מאחים מצד אבא, הזמינו אותנו, אותי ואת אחי, לבר מצווה לאחד, שלחו לנו כרטיסים, עשינו למקסיקו, טסנו לשם, עשו לנו כל המסיבות במשפחה, טיולים, הפירמידות שם יש במקסיקו, למקומות הימורים, אנחנו לא נגענו, לא בשבילנו. בכל אופן הכירו אותנו, הכרתי את האחים שלי מצד אבא, פעם ראשונה. אני מאז שנולדו ולא ראינו אותם, והם לארץ לא באו הרבה. רק אחרי זה התחילו לבקר אחד אחד בכל מיני אירועים, באו לבקר אותנו בקיבוץ, רצו להצטלם בתוך הרפת, יש לי תמונות מהם וכדומה. אחר כך אז נסענו לבד, אני ואחי. אז כשחזרנו, פנינה אמרה, מה איתי? אני נשארתי לבד. וכל זה אמרתי, אני מבטיח לך שניסע ביחד גם לטיול מחוץ לארץ. וקיימתי את זה. נסענו ביחד לניו יורק ללוס אנג'לס, אפילו למקסיקו, עשינו סיבוב של חודשיים, לקחנו חופש, קיבלנו כרטיסים לטיסה בכל הארץ, בכל ארצות הברית, ובתוכנית הזו אנחנו טסנו ממקום למקום, אבל אותה חברה, זאת אומרת, הייתי צריך לנסוע מניו יורק ללוס אנג'לס, לא היה קו ישיר, אלא היה כמות מין מטרופולין, ושם היינו נוסעים לתחנה הזאת, משם היינו צריכים לעבור למקום אחר. אז ככה עשינו עשרות טיסות ממקום למקום, והתארחנו בניו יורק אצל אחותי, ונסענו למקומות הבידור, איך קוראים למקומות האלה? מקומות פורסמים בארצות הברית לבידור ולמשחקים. לא זוכר. את היית שם בארצות הברית? לא. טוב, הייתי מזמין אותך, מה הייתי יודע. אז נסענו ביחד והתארחנו גם אצל ההורים של אשתו של הבן שלי, של יובל. היא הייתה אישה אלמנה, כמה ילדים, אירחה אותנו ולא רצתה לעזוב אותנו. הלכנו איתה לקונצרטים, לטיולים, היה לי גם במקסיקו גם האח
האח המבוגר. אז אשתו בקשה מאוד שנשאר אצלם, אבל לא, המערכים אמרו, אני לא נותנת לכם. אתם תגורו אצלנו ותחיו איתנו, ובאמת טיפלה בנו צורה יוצאת מן הכלל. אחר כך הם באו, לפני זה בחתונה גם, באו כל המשפחה, וחיינו בסעד. אז עם פנינה היינו 40 שנה ביחד. אחר כך הגיע שלב מסוים שלא הסתדרנו, ונפרדנו, נפרדנו. נפרדנו בשלום, וחילקנו את זה, ותוך 3-4 חודשים קיבלנו את הגט, היא נשארה במסעות, וגם אני נסעתי במסעות. אחרי חצי שנה, משהו אמרתי, אני לא יכול לחיות לבד, לחפש לי בת זוג. אז אחת מבני קרובת המשפחה הייתה מורה, אז הכירה גם את רבקה המיועדת שלי, והיא הייתה גרה בתל אביב בתור מורה באולפנית, הייתה מורה באולפנית, אז הצעתי לה, אם נוכל לחיות ביחד במסעות, מה אני אעשה במסעות? אמרתי, תתרגלי, את חיה בעיר כל השנים, אז נחיה ביחד בכפר, תתרגלי, אוויר יותר נקי וסביבה. אז הסכימה לבוא, אנחנו כבר נשואים ביחד 22 שנים ביד. אז היא הגיעה מפה, המשיכה לעבוד באולפנית בתל אביב, הייתה נוסעת באוטובוסים, בבוקר, בערב, בגשם וזה, אז הסכימה לעבוד. היו בינינו הפרשי גיל, 15 שנה הפרשים. אני התחתנתי בגיל 64, היא הייתה בת 49. אז פה נוסף בתור מורה באולפנית, נולדו לה שני ילדים. היו אז בני 17-18, אמרה, היא לא יכולה להיות פה חברה, בני שצריכה לפרנס שני ילדים, והמשק לא היה נותן לנו תקציב נוסף כדי לפרנס אותה. אז אמרה, היא תהיה לא חברה, תושבת פה, ואני אמשיך להיות בשבילי, תחיה אצלנו. אז התחתנו, אמרתי לה, למה את לא ממשיכה ללמוד? כשהתחתנתי איתה, הייתה כבר בתואר M.A. ואהבה גם מוזיקה, הייתה מורה למוזיקה, זמן, מאוד אוהבת לנגן על הפסנתר, פסנתר פה. ואחר כך אמרתי לה, למה את לא ממשיכה ללמוד דוקטורט? אז היא התחילה במשך 4-5 שנים, אז לא מעבירים מהר כל כך את התלמידים לדוקטורט. עשו לה את המוות, עוד דחייה ועוד דחייה. בסוף קיבלה את התואר לפני 8 שנים, 2008. קיבלה את התעודה ותואר דוקטור לפילוסופיה, זאת אומרת, לספרות. ואז גם עוסקת בעיתונות, כותבת במקור ראשון. הדוקטורט עשתה על ספר של יהושע, א' ב' יהושע. אני עזרתי לה פה בזה לסדר את הקלסרים, ארגון ידעתי, והיא לא הייתה חלשה בארגון. אז עזרתי לה, הייתה אומרת, אני רוצה את המאמר הזה, אז תייקתי, עשיתי תוכנית וכל דבר בתור קלסרים מלא.
וגם אחד האח שלה היה בתל אביב, הוא הביא לה כל מיני מסמכים, ספרים, מאמרים. אז בשעה טובה קיבלה את הדוקטורט וכל זה, ומאז היא כותבת גם, לא רק למקור ראשון, כמבקרת ספרים. כל ספר חדש שיוצא, היא קוראת וכותבת עליו. בעיקר שולחים לה ספרים בלי סוף. כל ההוצאות יודעים שהיא כותבת על זה, כל אחד רוצה שתפרסם את הספר שלו. אז זהו, אנחנו חיים בסדר, ברוך השם, אין בעיות, אנחנו... היא הייתה גם גרושה כשהתחתנו. אז למדנו לקח שנינו מן העבר, חיים בשלום. ולא רק, לא רק בעיתון מקור ראשון מפרסמת, מפרסמת בעיתון 77, גם כן למומחים לספרות, וזה, ועיתון האומה מופיע מטעם הסתדרות הציונית. האחראי שלו, אני לא יודע איך קוראים לו, כן, הוא כותב במעריב גם. בסדר, זהו, אנחנו חיים טוב, היא מבשלת טוב, כל המרקים שלה, היא למדה לבשל, גם במשק היא נתנה שיעורי ספרות זמן מה, למדה ילדים, ילד אחד בעיקר, מוזיקה זה 4 שנים, נדמה לי כבר, מלמדת אותו. ועוד, מה עוד אפשר לספר? אני חושבת שהגענו לסיום. תודה רבה. זהו, מספיק לך. נראה לי ש... לא, אפשר לחדד במקומות מסוימים שאני לא זוכר. אני במשק עבדתי כ-40 שנה הנהלת חשבונות. הייתי מומחה בביטוח לאומי. היו באים ממשקים אחרים ללמוד אותי את הפטנטים, איך לשלם כמה שפחות בביטוח לאומי, כי זה היה חשוב יותר מאשר מס הכנסה. גם במס הכנסה הייתי מתווכח עם המפקחים שבאים להנה, היה מפקח באשקלון למס הכנסה, הייתי מתווכח איתו כמו בשוק. לא, אני, את הסעיף הזה אני לא רוצה להכניס לחשבון ולסעיף הזה, כן. וככה גם באים באמת, הרבה העריכו אותי בתור מנהל חשבונות, ובשלב מסוים הכניסו טכניקה חדשה במחשבים שלא התאים לי, אז הלכתי, עבדתי 7 שנים במפעל. שוב, גם בתור מנהל חשבונות, כל חשבונות הבנקים היו עוברים דרכי. גם שם בפקידים הייתי מתמקח על הנחות בעמלות פה ושם, עד שגם במפעל הכניסו תוכניות חדשות. כל כמה שנים החידוש במחשבים הולך ו... אז בשלב מסוים הכניסו זה, אז המדריכים אמרו, לא כדאי לנו להכניס אותך ללמוד איזה שנה שלמה את הדברים הישנים, להשאיר את זה לצעירים יותר. אז הפסקתי את זה, אז עברתי לפנסיה פה במשק, עסקתי בהתנדבות לארגן מועדון ותיקים. מועדון ותיקים, אני מנהל את זה כבר 5-6 שנים, לא יודע, אם לא יותר. כל שבועיים אנחנו מתכנסים ביחד כל המבוגרים. מה זה מבוגרים? מ-80 ומעלה היום. אני יודע, בהתחלה אולי היו כבר קצת יותר צעירים. מתכנסים, התכנסנו לפני זה במועדון הוותיקים
שבמשק, בפיל הלבן שלנו, הייתי מסדר את הכיסאות, מכינים ארוחת ערב, מכינים מישהו להגיד דברי תורה 10 דקות, ומוזיקה עוד 15 דקות, ואחר כך, אחרי הארוחה, מזמינים מרצה. אני מרצה בבחוץ, או אני מעדיף מרצים מהמשק. תופס כל אחד, פרופסור בשן, שמואל שפירה, מנהל מפעל, כי כל אחד היה לו איזה הורים פה, ועד עכשיו אני ממשיך לנהל את זה. עכשיו רצו פעילות אחרת במועדון, ולחצו עליי מאוד שאני אעבור למפגשים. מקום, אולם שהיה בית אבות סיעודי, לאחר שהפסיד הרבה כסף כמה שנים, פני שבית אבות צריך להיות הרמה, הרמה, פיקוח, כך וכך, אחיות צריכים להיות וכך, והרבה כסף לא היו מוכנים לשלם, באו מן הסביבה, העלות לפחות מסביב ל-10,000 שקל, היום בטח 15 לא מקבלים, אז הגיעו למסקנה, הפסידו הרבה כסף כל שנה, את המקום צריכים להחזיק על רמה, ואחר הרבה לקוחות לא היו מוכנים לשלם, אז הפסיקו. אז בניין מאוד יפה ומסודר, אז חילקו את זה לבניין מרפאה, לקופת מרכז רפואי. היה לפני זה, מרכז הרפואי היה במקלט למטה על יד המזכירות, והרבה שנים דיברו לבנות מרפאה חדשה, עד שקופת חולים השלימה להקים לנו בתוך האולם הזה, חצי הלך למרפאה, שירותי בריאות, וחצי השני להחזיק את המבוגרים. החזיקו, זאת אומרת, מי שצריך טיפול מחוץ למשק, רובם, מי שנחלש ויהיה זקוק לעזרה, זה מטבית, אז המטבית באה לבית והיא מחזיקה אותו. למשל, היום יש לנו איזה כמעט 30 מטבים בבית, אבל במשך היום באים למועדון. יש לנו התאבלות פעמיים בשבוע, יום אחד טיפולי יוגה, ועוד כל מיני פעילויות שמחזיקים את החבר'ה, הרצאות, טיפול, כיבוד שם במקום, מאוד, מאוד צבעי רצון מזה. אז אני, מה שתפקידי היום רק לרכז את המועדון ותיקים, עושים את זה שם, מקבלים ארוחה טובה, החורף, איזה ברק חם, ודברי תורה אני צריך לגייס כל פעם מישהו אחר, ויש צוות שמכין את הארוחת ערב, ארוחה טובה, משביעה, כולם באים, ומרוצים, נראה, נמשיך הלאה. יופי, אז יצחק, תודה רבה. בבקשה, תודה לכם שבאתם לראיין אותי, מקווה שיהיה תועלת האחרים מהסיפור החיים שלי.